עצמו במים, אין בזה שום מניעה, בין אם זה בידי, בידוש, איך תקרא לזה, הכל מותר, זה לא דרך של החיצה, דרך של ניקיון. בוודאי שיש בזה צורך התפילה גם כן, בוודאי שזה מותר. אחר כך, יש לנו את העניין של שטיפת כלים, הלילה הזה, שנשים שעושות כלים של שבת, מותר או אסור. אז הפוסקים כתבו שזה בעיה, כי יש בזה הנאה של רחיצה. לכן אישה שרוצה כל כך לשטוף את הכלים, תשים עליה כפפות של גומי ותעשה איתם את הכלים כדי שלא תרחץ את ידיה. יש לנו את העניין של השינה, הישיבה, איך מותר לשבת, באיזה כיסא, באיזה גובה. יש פוסקים שכתבו צריך שיהיה פחות מטפח, דהיינו שזה פחות מ-8 סנטימטר. מרן הרב עובדיה בספרו הליכות, בספרו חזון עובדיה של אבלות כתב שפחות מ-24 סנטימטר ניתן להקל, אפשר עד פחות 24 סנטימטר, 24 סנטימטר לא לשבת. אחר כך יש לנו את העניין של נעילת הסנדל. אז כאן צריך לדעת שיש הרבה יהודים לצערנו, אני לא אגיד יש הרבה יהודים, יש יהודים לצערנו, שהם טועים והם במנחה מגיעים עם נעלי עור. הם חושבים שבגלל שבמנחה יושבים כבר על ספסלים, אז במנחה כבר מחצות היום הכל השתנה. צריך לדעת שכל ההלכות של יום תשעה באב, הם עומדים בחומרתם במלוא עוזם מתחילת, מכניסת היום ועד סופו. עד צאת תשעה באב אסור ללמוד תורה בדברים משמחים, רק בדברים הרעים, ועד צאת תשעה באב אסור נעילת הסנדל ורחיצה, והכל אותו דבר, שום דבר לא השתנה. לישון היום בלילה, היכן ישנים? האם מותר לישון על גבי מיטה? צריך לישון על הרצפה, על מזרן, על סמיכה. הרב כתב בחזון עובדיה של האבלות, שאפילו אבל ממש בר מינן, מותר בדורות הללו לישון על גבי מיטה, מאחר בדורות חלושים. מי יכול לישון על הרצפה? יקום בבוקר, יהיה כל הגב שלו יחב, יהיה כמו דיקט מסכן, לא מספיק ישב בתפילה על הרצפה, עכשיו ישן על הרצפה. לכן ודאי שמותר לישן על מיטה, רק מה, כתבו הפוסקים שטוב שהאדם ימעט קצת בהנאה שלו. אם רגיל ישן עם, שתי קריות, שתדל להוריד קרית אחת. רגיל ישן עם קרית אחת, ישן בלי קרית. לא יכול לרדם בלי קרית, ישן עם קרית. טוב שישים אבן קטנה תחת מרשותיו, תחת הקר, וכך ישן. צריך לדעת שאסור להסיח דעת מהאבל. מה זה להסיח דעת מהאבל? כל פעולות כאלה ואחרות שאדם מתעסק, זה אסור. אסור לצאת החוצה, לפטפט, אסור לעשן סיגריות. אסור לעשן סיגריות. חלק מהפוסקים כתבו, כמדומני זה הכנסת הגדולה, כמדומני הכנסת הגדולה, הוא אומר שמי שמעשן בתשעה באב ראוי לנדותו. אז כתבו הפוסקים, טוב, בצנעה, מי שלא יכול, ישן בצנעה. אבל השן ממש בחוץ ליד אנשים, ודאי שזה אסור. מחר בבוקר, באים לבית הכנסת, מתפללים כרגיל, תפילה רגילה. יש מחלוקת, יש מחלוקת בראשונים, האם בתשעה באב להניח תפילין, או לא. יש אומרים שתשעה באב נידון, כמו אבל ביום הראשון. אבל ביום הראשון לא מניח תפילין. לא עונן בר מינן, לא להתבלבל, אבל ביום הראשון הוא מניח תפילין. מאיפה למדו את זה? הגמרא למדה את זה מחזקאל הנביא, ששם נאמר, הפסוק פארך חבוש עליך. פארך זה התפילין. חבוש עליך, תישאר עם התפילין. מתי זה היה? שאשתו נפטרה, אשתו של חזקאל הנביא נפטרה, השם אמר לו פארך חבוש עליך. מה זה אומר? למדו חז"ל, אתה תישאר עם התפילין, שאר העם שהם אבלים, אסור להם להיות עם תפילין. לכן אבל ביום הראשון לא מניח תפילין, לא עונן, עוד פעם אני אומר, אבל. לכן, יש דנו את תשעה באב כמו אבלות של יום ראשון, ולכן בלי תפילין. אבל הרבה מהראשונים אמרו, מה פתאום? איך אתה רוצה לדון את תשעה באב כמו יום ראשון? הרי האבלות של תשעה באב נקרא אבלות ישנה, לא אבלות חדשה. ממילא זה כמו היום השני של האבלות, יום השני של האבלות, ודאי שמניח תפילין. כן? לכן להלכה יש מנהג ירושלים. רוב ככל אנשי ארץ ישראל היום נוהגים להניח תפילין בבית הכנסת כרגיל. זאת אומרת, מתפללים עם התפילין את כל התפילה מתחילה ועד סוף. גם לא משנים את התפילה. יש כאלה שאמרו שצריך לשנות את התפילה, לא להגיד הכל, כי יש בזה בעיה של פסוקים,
וזה משמח. אבל הפוסקים כולם כתבו שאין בזה בעיה מאחר, והפסוקים שאנחנו אומרים בתפילה זה דברים שרגילים בהם. זה לא משמח. אדם אומר אז ישיר, משה אומר את זה כל יום, מה יש לו איזה שמחה בזה? לכן לא צריך לשנות ולהגיד במקום אז ישיר, להגיד שירת האזינו. לא, לא. תפללים כרגיל. מניחים תפילין, תפילין, כל התפילה כרגיל, מוצאים ספר תורה, קוראים בו שלושה עולים, כן? כי תוליד בנים ובני בנים ונושנתם בארץ, קוראים את הפרשה הזאת שלושה עולים, ולאחר מכן מסיימים את התפילה, לא אומרים ובא לציון גואל, כן? ולא אומרים ואני זאת בריתי, כי לא רוצים לקרות ברית לקינות, מסיימים את התפילה, מי ובא לתמי, מי ואתה קדוש, עד כל המייחלים לשם, קדיש תתקבל, לאחר מכן כרגיל, בכל יום מסיים את התפילה, אומרים עלינו לשבח, חולצים את התפילין, ואחרי שחלצנו את התפילין ואת התלית, רק אז אנחנו אומרים קינות. אסור להגיד קינות עם תלית ולא עם תפילין. כן? העבל הוא מעולל בעפר קרנו, והתפילין יקראו פאר, ולא שייך זה ביחד עם זה. לכן חולצים תלית ותפילין, ואומרים קינות. כך צריך להיות. אבל יש בתי כנסת שעדיין נשארו במינה, כמו שכתב מרן בשולחן ערוך, שלא מניחים תפילין שחרית רק במנחה. אז מה הם עושים? מניחים תפילין בבית, קוראים אותם קריאת שמע, חולצים, באים לתכנסת בלי תלית ותפילין ומתפללים ככה. ומנחה מגיעים כולם ומניחים תפילין בבית הכנסת. כל אחד יעשה כמנהגו ומנהג אבותיו. אבל בשום פנים ואופן לא לבוא ולעשות, לא לבוא ולעשות חלילה מצב של אגודות אגודות, מה שנקרא לא תתגודדו. לא תתגודדו זה אסור. אנשים באים, זה מניח, זה לא מניח. איזה שטויות האלה, זה לא נראה כאילו התורה חלילה כמו שני תורות. או שכל הבית כנסת מניחים או לא. לכן מי שרגיל להניח, ילך לבית כנסת שמניחים. מי שרגיל לא להניח, לפעמים שלא מניחים. ומי שבכל זאת אין לו בית כנסת אחר, בא לו כנסת שמניחים, חייב להניח כמותם. אבל פי שהוא לא מניח תמיד, חייב לעשות כמוהם. כל אשר עושים שם, הוא היה עושה. טוב, זה לגבי התפילה. תפילת מנחה, צריכים לדעת שבתפילת מנחה, יושבים על ספסלים כבר, מחזירים את הפרוכת למקומה. זה שני הדברים היחידים שמשתנים בתפילת מנחה. חוץ מזה, הכל רגיל. לכן, בתפילת מנחה, יושבים על ספסלים. חזרה הפרוכת למקומה, מתפללים, אומרים למנצח ואשרי, מוצאים פרשת ויחל משה, קוראים בספר תורה ויחל משה, שלושה עולים, והשלישי מפטיר. השלישי מפטיר, כן, וצריך לדעת, בעוד לשים לב, גם במנחה של תשעה באב, גם במנחה של יום הכיפורים, צריך לדעת, שזה שעולה שלישי, זה שעולה שלישי, הוא לא אומר קדיש, בין ההפטרה לבין קריאת התורה. זאת אומרת, לא אומר, ברוך אתה השם כל החולם אשר בחרבן, אשר נתן לתורת האמת, ברוך אתה השם נותן לתורה, קדיש ואז הפטרה, כמו בשבת בבוקר. לא. אומר, ברך ברכה האחרונה, מיד ברכה ראשונה, ברך ברכות של הפטרה, וקורא את ההפטרה. ואת הקדיש יאמר רק אחרי ההפטרה. למה זה באמת כך? למה זה באמת כך? למה הדין הזה כך? מה קרה? מה השתנה באמת פה משבת? תשובה היא כזו. באמת, בואו נשאל שאלה. זו שאלה שהגמרא שואלת. למה ביום תשעה, למה בשבת עולים שמונה עולים? היה צריך להיות בשבת שבעה עולים. ואנחנו מעלים את העולה השמיני שזה המפטיר. בשביל מה? בשביל לקרוא מפטיר, הפטרה, אומרת הגמרא. נו, בשביל לקרוא הפטרה? שאלה, יקרא הפטרה לבד. שאלה, יקרא הפטרה. למה באמת נותנים לו לקרוא בתורה? אומרת הגמרא בשביל שלא יהיה כבוד מפטרה וכבוד תורה שווה. זה עלה לפניו שביעי, קרא בתורה. זה עולה, קורא הפטרה. נראה הפטרה וכבוד התורה שווים. לא. לכן נותנים לו לקרוא גם בתורה, ואז בפני זה הוא ברך על התורה, ומיד הוא מברך אחרי זה גם על ההפטרה. זה עושה את זה שווה. שמראה שכבוד התורה יותר גדול. קודם כל, בשביל לקרוא בנביא, צריך לפני זה בתורה. אבל במנחה, מחר, או בחג, בחג יום כיפור, אפשר לעשות מוסיף. אפשר לעשות מוסיף בשלושה עולים של שבת, במנחה. אפשר לעשות מוסיף, אפשר לעשות מוסיף. כמו שאפשר לעשות מוסיף, אז מה יהיה? אם הוא יעלה עכשיו לתורה השלישי,
ויברך אשר בחרבנו מכל העמים, סיים וסיים אשר נתן לנו תורה תמיד חלה וברכתה אשר נותן לתורה, ויגיד קדיש, הוא יצר הפסק. אז יוצא שהוא ברך על התורה בפני עצמו, ועכשיו הוא ברך על ההפטרה, עשה את כבוד התורה וכבוד הנביא שווים. לכן מה אנחנו עושים? נותנים לו לקרוא בתורה ומיד לקרוא בנביא, שאז הנה הוא קרא בתורה לפני כן, אחרי זה בנביא, ואז בסוף הוא יאמר את הקדיש. ככה זה צריך להיות. אז זה הדין, חלקו אחד ישים לב לנקודה הזאת גם כן. טוב, מה עוד? מחר בלילה יש לנו הבדלה. צריך לדעת שאסור לאכול לפני הבדלה. במוצאי שבת, מי שאכל, מרן כתב בשולחן ערוך לכל הבדלה, כתב מרן, מי שטעם, מבדיל. אף על פי שאסור לטעום כלום קודם ההבדלה, אם אדם טעם, כמו שטעם מקדש. אדם שטעם בטעות לפני הקידוש, בגלל זה אין לו קידוש, חייב לעשות קידוש. גם במוצאי שבת, אם אדם טעם לפני ההבדלה, עדיין חוב ההבדלה חל עליו. אבל מי שטעם במוצאי שבת, או ביום ראשון, והוא לא עשה הבדלה במוצאי שבת, הלך, הוא כבר לא יכול לעשות הבדלה ביום ראשון. מחר זה יהיה בעיה רצינית. מי שיוכל כבר לא יוכל לעשות הבדלה. לכן מאוד להיזהר. לא לאכול כלום, אלא מיד, אחרי צאת היום, אחרי התפילה, סיימנו ערבית, יעשה הבדלה רק על כוס. בלי נר, בירחנו היום. אין נר ביום ראשון. על הנר אנחנו מברכים רק בגלל מה? רק בגלל הלשך שנברא באדם הראשון, ביום במוצאי שבת. לכן, בלי נר ובלי בסמים. בסמים גם לא שייך רק למוצאי שבת, וביום תשעה באב, בכלל צריך לדעת שאסור לאכול בסמים. יש פה בסמים בחוץ, צריך לדעת שאסור לאכול בסמים תשעה באב. כך כתוב מפורש בשולחן ערוך. מרן אומר כשיש ברית. מרן כותב בשולחן ערוך שיש ברית בתשעה באב, מה עושים? עושים ברית על כוס יין, ונותנים ליולדת לשתות את היין. כולם בצום. ואז על בסמים לא יברכו. למה? זה הנאה. מי תיכה ליהנות בתשעה באב סתם? ביום הכיפורים זה מותר, או לא מותר, אפילו רצוי, כדי להרבות בברכות, כי חסר לנו ברכות. ביום הכיפור זה לא יום עצוב. למה שיהיה אסור הנאה? אין לנו עינוי כזה שאסור להריח. בתשעה באב אסור. לכן מחר בלילה יעשה הבדלה רק על כוס בלבד, ולא אומר פסוקים, לא ראשון לציון, ולא שום דבר. מתחיל ישר, סברי מרנן, בורא פרי הגפן, ברוך אתה השם אשר מלך העולם, המבדיל בין קודש לחול ונאור לחושך, עד ברוך אתה השם אדון קודש לחול, תורה מנהן ונגמר, די. בזה הותר האדם לאכול. כמובן, מי שאוכל היום או מחר, שהוא חולה, ונגיד הוא משך את התענית, רצה לעצום מעט, צריך לדעת שברגע שהוא רוצה לאכול, צריך לעשות לפני כן הבדלה. מה יש לנו עוד? מקווה שכל ההלכות האלה ילכו לגניזה. יגנוז אותם ואת כל הספרים האלה של הקינות, הכל יגנז. שיהיה כבר גאולה שלמה בעזרת השם. אני רוצה ככה באמת לתת לעצמנו קצת איזה כיוון מחשבה, להבין באמת את החורבן שלנו. לפני חורבן בית המקדש, החורבן האישי של כל אחד ואחד מאיתנו, שכתוצאה ממנו מגיעים כל החורבנות הנוראים. צריך לדעת מעל הסולם כותב שהאדם הוא חלק אלוה ממעל. כשאני רוצה להגדיר חלק, יש משהו שלקח שלם וחתך, נכון? חתך את החלק מהשלם. שואל בעל הסולם רבי יהודה לוי אשל הגר"א בשלום, מה הדבר שבאמת חותך ומפריד וקורט בין האדם לבין הבורא? מה מפריד בינינו? אומר הרב, דע לך, אין שום דבר שמפריד בין האדם לבין הבורא לדבר אחד. שינוי צורה. מה זה נקרא שינוי צורה? הקדוש ברוך הוא כל כולו בלהשפיע, הוא רק נותן. הוא לא יכול לקבל מאף אחד כלום, אף אחד לא יכול לתת לו כלום, הוא לא בעל חיסרון. ויש דבר אחד שמפריד בין האדם לבין הבורא. אתם יודעים איך קוראים לזה? רצון לקבל. עמלק על מנת לקבל. זה המפריד בינינו לבין הבורא. זה הדבר שמפריד ומבדיל בין האדם לבין הבורא. הוא כולו. אנחנו בשיא ריחוק. אדם אומר, אני רוצה להידבק בקדוש ברוך הוא. מה זה להידבק? להידבק זה להיות כמו הקדוש ברוך הוא. לדבקה בו, להידבק במידותיו. מה זה להידבק במידותיו? להיות גם אני בעצמי משפיע. האדם בעצמו הוא מקבל. כל מטרתו, כל ישותו זה אני. כל מה שתראו בעולם, כל מה שתראו בעולם, פירוד בין בני האדם, זה בגלל הרצון לקבל הזה הענק,
שהוא כל כולו, רבותיי, זה דבר שאם תראו כל המידות הרעות שלנו תנויות שם. כל המידות הרעות של האדם. שהאדם רואה רק את עצמו, קוראים לזה בעברית היום, בעברית, קוראים לזה אגו, אגואיסט. מה זה אגואיסט? אדם שרואה רק את עצמו. מטבע בריאתו האדם נברא עם רצון לקבל מלא. איך שהוא נולד רוצה לבלוע את כל העולם כולו. זה מה שהוא רוצה. וזה הדבר, רבותיי, שמחריב את כל העולם שלנו. שכל אחד רואה רק את עצמו. אין לו שום עניין לראות משהו אצל חבר שלו. אתם יודעים, הבסיס של היהדות זה ואהבת לרעך כמוך. כמו שהגמרא במסכת שבת אומרת על הלל הזקן, שבא אותו גוי אצלו ואמר לו, גיירני על מנת שלמדי את כל התורה כולה על רגל אחת. כל אחד חושב לומר שהגוי הזה היה טיפש. לא, ממש לא. ממש לא. באליהו לופיאן עליו השלום מסביר, הוא אומר שהוא בכלל לא היה טיפש, הוא היה חכם. הוא בסך הכל בא לומר דבר כזה. אני רוצה משהו שתיתן לי בסיס, איזה יסוד שייתן לי תמריץ וידחוף אותי קדימה בתורה. מה המנוע הזה? אתם יודעים מה הוא אמר לו? תשמע, הכל טוב, כמו שאנשים אומרים, תשמע, אמרת לי, אמרת דרשה יפה, אמרת דברים. מה אופן ההכנה? מה עם המצרכים שאני צריך? מה אופן ההכנה? מה עושים? אמר, אני אגיד לך, מן בסנה לך לחבירך לא תעביד. אם אתה תבין מה שאתה שונא שיעשו לך, הרי אם אתה חפש כסף קל למשל, אני חפש לקחת למישהו אחר כסף, לגנוב, מה שנקרא לקחת, אין, תיקוני דרך, ערוף, הוא לוקח, תגיד לי בן אדם, כסף קל, נכון? תגיד לי, נראה לך שככה אפשר לבנות עולם? הרי אתה כשלקחת למישהו אחר, אתה תכעס עם מישהו אחר ייקח לך, זה נראה לך בעניין העולם? הרי כשלקחת לא צערת אותו. תחשוב ברגע שאתה עושה משהו, מה אתה היית חש אילו היו עושים לך את מה שאתה עושה לשני. זאת אומרת, רבותיי, עבודת מידות היא עבודה כזו שאמורה לתת לי להתבונן באמת מהי ההרגשה של אותו אחד שעובר פעולה כזאת, שעשו לו דבר כזה או אחר. אני ביום חמישי הזכרתי פה שבאמת אמרו עליו השלום רבי חיים ויטל כותב בספרו שערי קדושה, שהבסיס של כל התורה כולה זה מידות. בלי מידות אין תורה. בלי מידות אין תורה. ושתדעו לכם, שכל היסוד שיש תורה, שאדם לומד תורה והמאור שמחזירה למוטב, זה רק בן אדם למקום. בן אדם חברו, מאור שבתורה לא מחזיר למוטב. אם אדם לא יעבוד על עצמו, לא יגיע לכלום. הוא יכול להישאר פרא אדם, ידו בכל ויד כל בו, והוא נבל ברשות התורה. אם אני לא יעבוד על עצמי, לתקן, לשפר את הראייה שלי כלפי האחר, את האהבה שלי כלפי האחר, את הלקבל את השונה והאחר, גם אם הוא חושב אחרת ממני. הוא לא חושב כמוני, מותר לו. כשם שפרצופיהם שונים כך דותיהם שונות. החזוני שאומר לכעוס על מישהו שחושב אחרת ממך, זה כמו לכעוס על מישהו אחר שהוא לא דומה לך. למה יש לך שיער מטולטל ולי חלק? אני ארביץ לך. מה אתה ארביץ? מה אתה רוצה ממני? מה אני בחרתי? מה הלכתי לסלון? אמרתי תביא לי כזה שיער? זה בחרו לי בשמיים. מה מסכת נידה אומרת, אומרים איך איזה שיער יהיה לו, איזה אף יהיה לו, איזה אוזניים יהיה לו, יהיה עשיר, יהיה עני, יהיה שמן, יהיה רזה, יהיה גבוה, יהיה נמוך, זה כבר נקבע שמה. רק דבר אחד לא אמרו, יראה שמיים או לא יראה שמיים. זה הדבר היחידי, הכל בידי שמיים חוץ מיראת שמיים. אז מה אני אכעס על מישהו אחר למה הוא לא חושב כמוני? אז הוא לא חושב כמוך. אתה יכול לשבת להתדיין איתו? אתה יכול לשבת לדבר איתו? אתה יכול לשכנע אותו? עד רבה ועד רבה. תביא אותו אליך. לא תשנא את אחיך בלבביך. לא תשנא את אחיך בלבביך. רבותיי, אנשים מגיעים למצב ששונאים על כלום. זה נקרא שנאת חינם. על כלום. על מה אתה שונא? סתם. מאיפה יש לו כסף? אני אגיד לו, שייתן לך דוח. מה דעתך? מאיפה יש לו כסף? מה זאת אומרת? מה זה השאלה הזאת? מאיפה יש לו? סליחה, לך חסר משהו בכיס? הוא גנב לך? לא. בטוח הוא גנב, כי אם לא, מאיפה יש לו כסף? מאיפה הביטחון הזה? אתם יודעים על מי עם ישראל היו בטוחים שגנב? על משה רבנו. הגמרא אומרת, והביטו עם אחרי משה יד גשתו עד האוהל, אמרו תראו כמה כתפיים שלו רחבות, כמה השוקיים שלו, זה כל זה גנב מהכסף שלנו. פרשת שבוע שלנו, תקראו רשי. מה רשי אומר? אחד לסע לבדי תורככם, מסעכם וריבכם, רשי אומר, תרחנים היו. היו רואים את משה רבנו ממהר לצאת מביתו, היו אומרים, כן, בטח הוא רב עם אשתו. מה? אם משה רבנו יצא מהר, כנראה הוא אוהב עם שלו. ואם הוא יצא לאט,
מי איך תדעו איזה מחשבות הוא חורש עליכם, איזה צרות הוא רוצה לעשות לכם. הוא חורש עליכם מחשבות אבן. מה? על מי מדברים? רבותיי, תקשיבו, זה לא על סתם. טבע האדם. טבע האדם לחפש רע. אם האדם לא ישפר את המידות שלו, זה אנחנו, רבותיי. זה לא משהו שאתה אומר, תשמע, זה מחלה. זה טבעי. כמו שאתה מצמץ בעיניים, זה טבעי? כן? זה טבעי, נכון? אתה מתעטש אם אתה מריח אבק, או אני יודע מה אתה מתקרר, זה טבעי? טבעי. יש טבעיות באדם לחפש רע. כי האדם משוכנע שימצא רע בשני, זה יגביע אותו. זה אחד הטעויות שלנו. אח שלי, אם חבר שלך יהיה הכי נמוך, זה לא יעשה אותך גבוה. יהיה חבר שעכשיו פיזית, הוא גבוה, הוא גבוה, והוא אפילו גבוה ממך, והוא יוקטן. זה יהפוך אותך לגבוה? לא. אתה לא תקבע מזה שחבר שלך נהיה קטן. אתה תשאר אותו גבוה. אנשים חושבים שהם יכולים להיבנות מהחורבן של מישהו אחר. זה ממש לא כך. אם אני לא יתחיל לעבוד על עצמי באמת, ותאר לי בנו לעובדך באמת, אני אבין שהחורבן שלי מתחיל ממני, לא ממנו. לא הוא אשם בחורבן שלי. אני אשם בחורבן האישי שלי, כי אני פשוט לא חושב על זה. כי אני בטוח שאני בצדקת דרכי, אני ישר. כל אחד, כל דרך איש ישר בעיניו. כל אחד בטוח של דרכו הכי ישרה בעולם. אני? אני בן אדם טוב. אני בן אדם טוב, אני אומר לך, אם היה עוד אחד כמוני, אני ברא בית המקדש. אני לא יודע אם לא אני חורבן כפול. למה אתה חושב שאתה בסדר? כל עוד האדם לא עומד מול המראה הגדולה, הוא בטוח שהוא בסדר. שהוא ניגש למראה, והוא רואה איך הוא נראה, הוא מזדעזע. תראה איזה כתמים, תראה איזה לכלוכים, תראה את האף, תראה את השיער, תראה את הלכלוך, תראה... מראה. רבותיי, ספר מוסר מהווה לאדם מראה. להראות לך בדיוק מי אתה אח שלי. לא סתם גדולי עולם היו בוכים כשהיו לומדים מוסר, כי פתאום אתה מגלה על עצמך דברים שלא שמת לב שאתה כזה. ראיתי את הדברים, החסרונות האלה אצל אחרים. כל הפוסל במומו פוסל. ראית משהו לא טוב? זה אצלך, זה לא אצל האחר. מה שראית שם, זה פה. זה לא שם, זה נמצא אצלך. ואתה מזהה את זה אצל האחר ואתה כועס. סיפרתי לכם מה אומר בעל הסולם על אותו אדם שהיה הולך בדרך והוא היה איש כפרי, לא יודע מה זה עיר, לא יודע כלום, הכל אצלו זה דברים שלפני 200 שנה. וכשהוא הלך לשם, לעיר, אז הוא רואה בעיר הגדולה שוק, ובשוק מוכרים כל מיני דברים, והכל מעניין אותו, תיבת תכשיטים שנפתחת ומנגנת, וואו, הכל מעניין אותו, אבל משהו אחד משך את עיניו הכי רבה בעולם. מה הוא רואה? איי, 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 רבותיי, הוא רואה מראה. פעם ראשונה בחיי הוא רואה מראה. יא, מה זה? אמרו לו, זה מראה. איך זה? איך זה עובד? מה, יש בפנים איש? אמרו לו, האיש הזה זה אתה, אבל. יא, אמרו לו, תחייך. הוא צוחק ביחד איתי. מה זה צריך להיות? זה אתך, זה אתה, טיפש. טוב, אני רוצה לקנות. אמרו לו, זה עולה 300 שקל. מאיפה יש לי 300 שקל? אין לך 300 שקל, אז אתה תקנה. לא, אני חייב. אתה חייב, תעשה משמרות. מה אני אגיד לך? תביא כסף. הלך, עבד, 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 בא, הביא כסף, לקח, תן את המראה. את המראה. הלך, הבא איתה, מבסוט מהחיים שלו, הציב אותו ישר בכניסה בדלת, כשהוא נכנס הביתה, שיהיה בטוח שזהו, זה לא מישהו אחר. נכנס הביתה. שם את המראה שם אחר כבוד, כל פעם שהוא בא הביתה, מסתכל, מבסוט מהחיים שלו. יום אחד הוא בא, וקיבל, מה זה עצבים על המראה? מה, אני חוזר, אני מחזיר לו אותה, אני שובר לו אותה על הראש, מראה מקולקלת. מה מראה מקולקלת? עומד מול המראה, הוא בן אדם מלוכלך, מתונף, מלא אבק, מלא סיד, מלא פיח, מלא טיח, אין משהו שאין עליו. המראה מקולקלת! רבותיי, המראה מקולקלת, היא לא טובה. כנראה התלכלכה. אתם יודעים מה עשה? הוא הלך, הביא סקוטש, שטף את המראה, ניקה, הביא שפריצר עם נוזל של חלונות, ניקה וניקה וניקה. אבל עדיין, רבותיי, מי שעמד מולו זה היה מישהו מלוכלך מאוד. הוא הגיע למסקנה סופית שהמראה מקולקלת. הוא חזר לשוק. הוא אומר לו, אדוני, רימית אותי. אני רימיתי אותך, ומה רימיתי אותי? רימיתי אותך. המראה שלך מקולקלת. מראה מקולקלת. אני לא שמעתי על דבר כזה. מה נגמר הבטריות? מה קרה? אמר לו, אני אומר לך, אני עמדתי מול המראה, והמראה אמרה לי בן אדם מלוכלך. אמר לו, זה סימן שאתה מלוכלך. מה? אני מלוכלך? אתה השתגעת? אמר לו, כן, אתה מלוכלך. לך מותק, לך, בוא נעשה ניסיון. לך תקלח ותחזור.
תקלח, תסתרק, תבוא כמו בן אדם, תבוא. הלך, התקלח, תסתרק, מה עכשיו תעמוד מול המראה? וואלה, היא חזרה בתשובה. טיפש, היא לא חזרה בתשובה, אתה התנקית. החבר שלך אומר, בעל הסולם זה המראה שלך, שאתה רואה בו משהו לא טוב, ראית אצלך, לא אצלו, לא קשור לעניין. כשאתה תסתכל על עצמך ותסדר לעצמך את הראש טוב, אתה תראה בשני רק טוב. כשאתה רואה משהו לא טוב, דע לך אצלך משהו לא עובד נכון. לסדר את הראש. אומר המערכו בשערי קדושה, דע לך. יש לי שאלה גדולה, איך יכול להיות שהבורא יתברך ברא עולם? ברא אדם, נתן לו תורה שהיא למעשה ספר הנחיה איך לחיות. ואיך זה יכול להיות שהוא נתן לך חוקים ומשפטים, שמירת שבת וטהרת משפחה וחגים ושבתות וכיפור והכל? איך יכול להיות שאת הדבר הכי נצרך הוא לא כתב? למה לא כתוב בתורה? לא. על מידת הכעס, על מידת הגאווה, כל המידות הרעות, למה לא כתוב? איך זה יכול להיות שזה לא כתוב? שאלה קשה מאוד. אתם יודעים מה הרב מתרץ? אומר המערכו, השאלה לא מתחילה בכלל. ואני אגיד את זה בדרך של משל. אומר, זה כמו שבן אדם עכשיו בא לקנות דירה, הוא מבקש עכשיו שיביאו לו את התוכנית של הבית. מראים לו את התוכנית, הקבלן יושב לידו, אומר לו, אתה רואה, זה דלת הכניסה. פה זה הפרוזדור, מפה נכנסים ימינה זה המטבח, פה קדימה זה הסלון, ימינה, אתה רואה את הפרוזדור הזה, זה מוביל לחדרים, עוד 4 חדרי שינה, סך הכל 5 חדרים. פה אתה יוצא בסלון למרפסת שמש, פה יש לך סוכה גדולה ורחבה. מקיצור, מראים לו את כל הבית. הוא רואה, מבסוט, אבל הוא שואל שאלה אחת. אדוני, הכל יפה וטוב, אבל איפה היסודות? מה? איפה היסודות? אני לא רואה אותם בתמונה. רואה, זה השתגעת על השכל שלך? מה, יש יסודות? הוא שואל אותו. הוא אומר, זה בכלל לא מציירים את זה, זה פשיטה, זה פשיטה. אם יש בית, איך לא יהיה יסודות? על מה הוא יעמוד? על האוויר? בית חייב יסודות. אומר, אמר, זה המשל, אבל הנמשל מובן מאליו. דע לך, כשהתורה מדברת על תורה, על עשייה, התשתית זה מידות. אם אין מידות, אין ממי לדבר בכלל. זה פשיטה, לא צריכים לדבר על זה בכלל. דרך ארץ קדמה לתורה. מה לפני שאתה מתחיל תורה בכלל? התשתית? זה מידות. אם אני לא אעבוד על זה, רבותיי, אני יכול להיות נבל ברשות התורה. כמו שדיברנו ביום חמישי, ישראל לא ידע? עמי לא התבונן. החוסר הכי גדול לאדם בחייו בעולם הזה זה ההתבוננות. אם אדם מסוגל לתת לשני להתבזות, אם אדם מסוגל לתת לשני מצב כזה שהוא מלבין את פניו, וזה לא שורף לך, ואתה הולך הביתה ואתה מסוגל להמשיך לחיות רגיל, אח שלי אתה מושחת. אם אתה מסוגל להיבנות מחורבנו של חברך, מה שחזל קוראים לזה שאסור לאדם איך כתוב שם, נהנה מקלון חברו. הגמרא מספרת על תנא אחד, אחד התנאים שהלך בדרך, והרים מרה, היה לו על הכתף מרה, דיינו, איך קוראים לזה? מעדר, היה לו על הגב שלו, טוריה, הוא הולך עם זה. בא אחד התלמיד, אחד מהחכמים, לקח לו את זה, אמר לו, אני אקח. אתם יודעים מה אמר לו? אמר לו, אם אתה רגיל לשאת את זה גם בעירך כרגיל, ואין לך בזה בושה, אני מוכן שתיקח. ואם לא, אנא התייקור בזילות הדידך לבעינה. אני לא מוכן להתייקר, להתגאות, להתנשא על ידי שאתה תתבזה. אני אלך בלי זה, ואתה תלך עם זה בחיים לא. זה נקרא מתכבד בקלון חברו. אבל בקלאסי יותר זה, שמישהו עשה טעות ואנחנו צוחקים. כולם מבסוטים. מה אתה מבסוט? הוא דפוק. ומה זה עושה אותי? אם הוא דפוק, סימן שאני שלם. תגיד לי, יש מישהו שלא עושה טעות בחיים שלו, אני שואל. האם יש אחד שיכול להצביע ולהגיד לי, הרב, אני לא טעיתי בחיים שלי? אם הוא יש כזה, אני הולך להביא לו כנפיים ואני פשוט מעיף אותו. כי הוא צריך להיות בין המלאכים, אין מה לעשות פה. בן אדם, טועה. זה אנחנו, בני האדם. אני יכול לצחוק? אתם יודעים, אנחנו אומרים, התפילה של רבי נחוניה בן הקנה, הוא אומר שהתפילה שמתפללים בבוקר, מה התפילה שמתפלל לפני הלימוד? יהי רצון מלפניך השם אלוקיי ואלוקי אבותיי, שלא יהיה רק דבר תקלה על ידי, ולא יקשל בדבר הלכה, וישמחו בי חבריי. מה זה בדבר הלכה וישמחו בי חבריי? יהי רק דבר תקלה על ידי, וישמחו בי חבריי, ולא יקשלו חבריי בדבר הלכה, ואשמח בהם. מה זה? אם החבר שלי יטעה בהלכה, ואני אשמח, הוא טעה ואני צוחק, אני הולך להיענש על זה. ואם אני אומר טעות בהלכה והוא יצחק, הוא הולך להיענש על זה.
למה אתה שמח שהוא טעה? אתה מתקבל בקלון חברך? הוא נענש על זה. זאת אומרת, רבותיי, שאפילו שאני לומד תורה, אם אין לי את הקטע הזה של בן אדם לחברו, על זה קוראים העיקר חסר מן הספר. מה שווה האדם אם אין לו קשר אמיתי בינו לבין הבריות? הרי חברך בדמות יוצריך, רשי, סוף חומש, סוף פרשת יתרו. מה כתוב שם? רשי האחרון, פרשת יתרו. מה כתוב שם? ולא תעלה במעלות על מזבחי אשר לא תגלה עיר ותכח עליו. מה זה? אומר רשי, כשאתה עולה במזבח, אם תעשה מדרגות, מעלות זה מדרגות, אתה צריך להרחיב פציעותיך. ואז ממילא זה גילוי ערווה. גילוי ערווה? כהנים הולכים בלי מכנסיים? מישהו מכיר כהנים הולכים? אחד מהבגדים שלהם זה מכנסיים או לא? כן. יש להם אמנם ג'לביה, קטונת, אבל מתחת יש מכנסיים. איזה גילוי ערווה? אומר רש"י, נכון, יש להם מכנסיים, אבל מתוך הרחבה פסוע זה נראה כמו גילוי ערווה. וזה ביזיון לאבנים. מה? אומר רש"י, ומה האבנים הללו? שהם אבנים, הם דומם, ואינם מקפידים על ביזיונם. התורה הקפידה על ביזיונם, שלא תרחיב פסיעותיך ולא תגלה רבתך עליו. חברך שהוא בדמות יוצריך, הוא מקפיד על ביזיונו, על אחת כמה וכמה? מה? אנחנו רבים בינינו. מי יהיה? מה יהיה? מי יתפוס? למה יתפוס? מי יוותר? מי לא יוותר? אתה תוותר, אני לא אוותר. למה? החבר שלך יתבזה, החבר שלך מפסיד, החבר שלך סובל, אבל גם אני סובל. תדע לוותר. תדע לוותר, רבותיי, ומי שמוותר מרוויח. מי שמוותר מרוויח. עוד אומר שם רשי. שם כתוב בפסוק שרשי אומר שכשאנחנו לוקחים מזבח, אז כתוב לא תניף עליהם ברזל. והמזבח הזה, אומר רשי, ממה הוא עשוי? מאבן. ולא תניף עליהם ברזל. אומר רשי, תראה, למה המזבח אסור להניף עליו ברזל? בגלל שהמזבח הוא מביא שלום לעולם, הוא מביא קורבנות, והברזל הוא הורג. לא בדין שיונף הקורת על המשים שלום. אומר רשי, שימו לב רבותיי לעוד מילה ומשפט. אני רוצה לתת כמה דוגמאות ואז אני ארוץ איתם בעזרת השם. אומר רשי, תראה, ומה אבן שאין לה שכל, אין לה הבנה, ברזל אין לו שכל ואין לו הבנה, בכל זאת אין רשות לברזל לגעת באבן, נכון? אומר רשי, אם ככה זה שלא בדין שיונף הקורת על המחבר, על העושה שלום, אם כך זה באבנים, בדומם, אדם שעושה שלום בין איש לאשתו, בין אדם לחברו, על אחת כמה וכמה שלא יבוא עליו הקורת. יש עכשיו טילים, יש מחבלים, יש כל מיני תאונות בר מינן. תגיד לי, יכול לבוא עליך הקורת או לא? לא יודע. איזה סגולה אני אעשה? קח שום, מלח בתוך הכיס, קח אמבה, שים ביסלי, מה לקחת? אח שלי, תעשה שלום בין בני אדם, בין איש לאשתו, כאן וחומר שלא תעשה חס ושלום את ההפך, שזה נקרא לשון הרע, רכילות. אתה יודע מי זה? עזב אותך, אישה מדברת עם חברה שלה בעבודה, ממרידה אותה על בעלה. רבותיי, זה נהיה מחלה של הדור לצערנו. אישה גרושה מנסת להפוך את כולם לגרושות. מה הולך כאן? כל שתגידי לה, לא כדאי לך, את לא יודעת מה זה גירושין. מה, את רוצה להרגיש טוב עם עצמך? את יודעת שאת סובדת בתור גרושה. כדאי לך, תהיה חד דורי, תהיה... מה זה כל הדברים הללו? אל תהיה בחיים שלך יועץ. אני מזהיר אתכם רבותיי, אל תהיו יועצים. אל תהיו יועצים. אדם יעץ לחבר שלו, תעשה לאשתך ככה. מי אתה? רבותיי, משלח מדנים בין אחים לא תמוש רעה מביתו. אתם שומעים את הלשון של הפסוק הזה, כמה היא מפחידה, כמה היא מזעזעת. כמה אדם צריך לדעת להיות וטרן בממונו, בגופו. אח שלי, תדע לך, מבטרים לא מפסידים. מבטרים מרוויחים. מקריבים את עצמנו למען האחר בחיים שלך, תדע לך, בחיים שלך אין סיכוי שתפסיד. אין דבר כזה. אין דבר כזה בעולם. אתם יודעים, אני קראתי סיפור שכל כך ריגש אותי. הורים מחתנים את הילדים שלהם. בבני ברק. אז בדרך כלל בבני ברק, חתונות בבני ברק, זה לא מביאים די-ג'יי. מביאים תזמורת, דגנים. אצלם אין די-ג'יי. די-ג'יי זה יותר בעולם החיצון. בעולם הספרדי יותר, בעולם החילוני, שם מצוי די-ג'יי. אצל אשכנזים, אין דבר כזה די-ג'יי. זה רק תזמורת ממש מורכבת מנגנים. קיצור, מגיעים לחתונה,
התארגנויות, עניינים, כולם ביום חתונתו, ביום שמחת ליבו, מגיעה התזמורת. הם מגיעים עם הרכב שלהם, פורקים את כל, את כל כלי הנגינה מהרכב, מתחילים להרכיב, אתם יודעים, מכוונים, כולם יושבים על כיוונים, מכוונים את הגיטרה, מכוונים את הכל, ורוצים להתחיל לנגן. תשמעו איזה פדיחה, פדיחה של החיים. פתאום, נכנסים חברי להקה של תזמורת אחרת. מה אתם עושים פה? מה אתם עושים פה? מה שאת אומרת, אותנו הזמינו, אותנו הזמינו. אתם השתגעתם? נהיה בלגן, קראו לבעל השמחה. זה נהיה אדום. עושה ככה, שכחתי, אני סגרתי אתכם, אשתי סגרה איתם. סגרה איתם, סגרה איתנו, תגיד לי, אתה נורמלי, מה עושים עכשיו? אמר להם, חבר'ה, מה אני אגיד לכם? אני מצטער מאוד, אתה מצטער, זה לא עוזר הרבה. מה עושים? אמר, טוב, מה אני אגיד לכם? תסתדרו ביניכם שמישהו יוותר ו... הלאה. אני אשלם פיצוי. אלה אומרים, אתם תוותרו. מה פתאום, אנחנו פה לפניכם, הגענו ראשונים, הרכבנו את הציוד. אתם ראשונים, אבל אנחנו גם כן, הזמינו אותנו. זה אומר בכו וזה אומר בכו, פתאום זה אחד מחברי הלהקה שכבר הקימו את המוזיקה, קורא לה... לבעל הבית, יעני לקודקוד של הלהקה. אומר לו, בוא אליי, שמע אח שלי, בוא נוותר להם. אומר לו, למה? אומר, אתה רואה שם את הנגן ההוא? הוא בתוך הלהקה? יש לו בת בר מינן חולה, הוא צריך כל שקל, בוא נוותר להם. אומר לו, תשמע, אמרת? אמרת, תפרקים. הם באים אליהם, אומרים, תשמע, אנחנו מוותרים. ומצד שני, ההוא, בלהקה השנייה, אומר לבעל הבית, שמע אח שלי, אני מכיר את הבן אדם הזה, הוא בא, משפחה מרובת ילדים, בוא נוותר להם. אלה אומרים לי, אנחנו מבטרים להם, לא, לא, לא פתאום, אתם מתרושים, אנחנו מבטרים לכם. מבטרים לכם, מבטרים להם, מבטרים לכם, מתחילו לריב. עכשיו הריב נהיה הפוך. אתם תנגנו, לא אנחנו נגנים, אנחנו מפרקים, לא, אתה לא מפרק, אני שומר לך את הראש, אתה מפרק. זה צועק וזה צועק, כל הקהל כבר משתגעים, תנגנו כבר. מה נהיה שם, על הערבים בתוך התלנו, כנורותינו, יאללה, מה עושים? רבותיי, אתם יודעים מה הם החליטו בסוף? חבר'ה, אנחנו נגנים ביחד. 4 נגנים פה, 5 נגנים פה, 9 נגנים באולם. רבותיי, הם אמרו שהיה להם חתונה כזאת, בחיים לא הייתה. הם ניגנו 9 נגנים, והיה להם הרמוניה שהם לא האמינו, הם לא הכירו אחד את השני. וכל המוזמנים שואלים, אתם לא מבינים, מה צריך להשקיע 9 נגנים? לא מספיק 4? השתגעו לגמרי פה. מה זה, כאלה שירים? לא ידענו. אבל אף אחד לא ידע את הסוד האמיתי, רבותיי. זה היה, הם התחלקו בכסף חצי, אז בא לבעל, הוא בא לשמחה, בא אומר להם, תגידו, אתם השתגעתם, אתם חושבים שישלם שניכם? אתה לא תשלם לשתינו, הכל בסדר, אנחנו הסתדרנו בינינו. איזה כיף זה לראות דבר כזה, אני שואל. ריב הפוך. כך אתה, לא כך אתה. מה פתאום? אני אבטר. אתה צריך יותר ממני. מה פתאום? אתה צריך יותר ממני. איזה יפה זה לראות את זה. כמו הסיפור שמופיע במדרש, שפעם אלכסנדר מוקדון הגיע לאיזה עיר, שהוא הגיע לעיר הזאת והוא מתבונן והוא אומר, בואי נה, שמעתי על העיר הזאת, פה עושים משפט צדק. אני רוצה לראות מהו משפט הצדק. שהוא הגיע לשם, אמרו לו, בוא תראה את המשפט. יש לנו שופט בחסד העליון. איזה איש פילה פלאות. הוא הגיע למשפט, ועל המזל של אלכסנדר מוקדון הוא יושב, והוא בא לראות על המזל שלו איזה משפט נהיה. פתאום נכנס מישהו, אדוני השופט, יש לי דין ודברים עם רובן. כן, רובן, מה קרה? מה יש לכם? אומר, אדוני, אני קניתי ממנו שדה. נו, קניתי שדה. חרשתי את השדה, וואלה, נתקע לי המחרשה במשהו, חפרתי, אני מוציא, וואלה, מזוודה מלאה זהב. נו, אני קניתי שדה, לא קניתי זהב. אני רוצה להחזיר לו את זה, והוא לא רוצה לקבל. אומר לו, למה אתה לא רוצה לקבל? אומר, אדוני, מכרתי את השדה, מכרתי את כל מה שיש בפנים. מי זה ויגוע יפה? והוא אומר, זה שלך, והוא אומר, זה שלך, אף אחד לא מוכן לקחת. השופט יושב, באלכסנדר מוקדום מקבל עצבים. בוא נה, אנשים טומטמים פה. בוא נה, זה יש מפגרים. בא לי להרוג את כולם. אלכסנדר משוגע. טוב, מה עושים, אדוני השופט? השופט סוגר את העיניים, הוא אומר לו, לרובן, תגיד לי, כמה ילדים יש לך? אלכסנדר אומר, איזה מפגר זה, כמה ילדים, זה ביטוח לאומי פה, מה הוא רוצה עכשיו? כמה ילדים יש לך? אומר לו, שיש לי 4 ילדים. ומה יש לך, איזה בת בבית? אומר לו, כן, ילדה בת 18. מה לו, ואתה, מה יש לך? אומר לו, יש לו בן 20. תחתנו אותם ותנו להם את האוצר. כלי, לי, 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 יאללה. מי משפט נהיה חתונה. אלכסנדר מוקדון מסתכל על השופט, והשופט מסתכל עליו. השופט אומר לאלכסנדר מוקדון,
תגיד לי, כבוד אדוני המלך, מבסוט מהמשפט שלי? לא, איזה מבסוט, זה משוגע לגמרי אתה. מה זה השטויות האלה? תגיד לי, זה פה משרד שידוחים, או שזה פה בית משפט? מה זה השטויות האלה? אומר לו, ומה אתה היית עושה במקומי? אומר לו, אני? הייתי מוריד לשתם את הראש, לוקח את האוצר שלי. שמעתם? איזה אדם מעוות הוא רק שני אנשים, אבות למשפחות, למה? הם מצאו אוצר. אמר לו אותו שופט לאלכסנדר מוקדון, סלח לי אדוני המלך אם אני שואל ואולי אני מתחצף, אבל ירשה לי כבודו לשאול. אמר לו, שאל, יורד אצלכם גשם? אמר לו, אני רואה שאתה מפגר לגמרי, זהו. לא יורד גשם, אז מה, אנחנו יורד לנו חצץ? ותגיד לי שאלה עוד אחד, יש לכם שמש? אתה בכלל לא נורמלי, זהו. מה זה שמש, שמש, שמש. אמר לו, אדוני, עכשיו אני רק מבין מה כתוב בפסוק, אדם ובהמה תושיע אדוני. אני מבין. אצלכם, אדוני המלך, האדם חי בזכות הבהמה. אם אדם חטא, בהמה מה חטאה? יש לכם גשם בזכות הבהמות, יש לכם שמש בזכות הבהמות, לא בזכותכם. אדם שהורג את החבר שלו בשביל כסף, לא מגיע לו שמש ולא שגשם. אתם הבנתם את זה, רבותיי? לדעת לוותר, לדעת לתת, זה לא שלי. אם זה לא שלי, אני לא נוגע. כי אין אדם נוגע במוכן לחברו, אפילו במלוא נימה. אפילו כמלוא נימה. לדעת להרגיש ולחוש, רבותיי, לדעת אם אני לא אתקן את חדרי ליבי, מה שווה כל התורה שלי? מה שווה התפילה שלי? מה שווה, איך אני נראה? אני עומד לפני מלך מלכי המלכים, רבותיי, איך אני עומד מולו? בזמן שיש לי ביד עושק וגזל, בזמן שאני עשיתי עוול לשכן שלי, עוול לחבר שלי, עוול לאח שלי, אחים רבים, אחים שונאים זה את זה בגלל ירושה כזו או אחרת. כסף מפריד בין בני אדם. למה? למה? רבותיי, למה? למה בן אדם לא ילמד להגיע לעמק שווה? לדעת להגיע למצב של פשרה? אני פעם היה לי שיעור קבוע בראש העין, שיעור קבוע. כל יום שני, 10 שנים. יום אחד, אני מגיע לשיעור, זה היה שיעור שברוך השם המון המון נכנסו ממנו לישיבות, והמון בנות חזרו בתשובה והתחתנו, הקימו בתים, פילי פלאות, אנשים פוגשים אותי ברחובות, הרב, אתה זוכר אותי? אני רב, אתה רב, יש לו זקן יותר ארוך משלי. אני הייתי בשיעור שלך בראש העין, זה הילדים שלי, זה אשתי, רבנים אתה רואה. בקיצור אחד אני מגיע, אומרים לי, הרב מחילה, אפשר במקום שנעשה את השיעור פה במקום הקבוע, שיום הזה בית אבלים פה למטה, הרב יכול לבוא לדבר שם? תראו, שמחה, נכפת לי, אני אבוא ידבר. יקד, יש מדבר, מה צריך חזק? חזקים, יש לנו את השיעור קבוע. כל אנשי השיעור הגיעו ל... אתם יודעים, תימנים, ראש העין, כולם ירדו למטה, מהבית כנסת, לתוך אותו בית אבלים. היה שם המון אנשים. אני לא יודע למה. שאלו אותי, אני לא יודע למה, אני אף פעם לא יודע למה, אני אף פעם לא יודע גם על מה אני יכול לדבר. והתחלתי לדבר על בנים ובנות שההורים נפטרו, על ירושות. ועל ריבים שיש בירושות. ודיברתי על זה מאוד חריף. כמה אדם יכול להיות גנב וגזלן, לקחת משהו שלא מגיע לו, ולסבול בעולם הזה או בעולם הבא. את הכסף שהוא לקח הוא לא יראה מנוחה רק צרות, ובעולם הבא הוא נקרא גזלן. והוא גם לא רק זה, שכמה שנאה ומחלוקת הוא הכניס. ואמרתי להם, דעו לכם, יש נשים שמכניסות את הראש להם, וממרידות את הבעל נגד אח שלו. לצערנו זה מצוי הרבה. והפוך, בעלים שממרידים את הנשים שלהם נגד המשפחה, למה נתנו לך ככה? שיתנו יותר? בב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 
הלכתי, התקשרו אליי, אומרים לי, הרב, תגיד לי, מישהו דיבר איתך, מישהו הסביר לך מה יש במשפחה הזאת? אמרתי, לא יודע, אני רק באתי, אמרו לי לרדת לדבר, למה אתה, אני לא יודע על מה אתם מדברים. אמרו לי, הרב, בתוך המשפחה הזאת הייתה מלחמת עולם, מכולם ברוכז אחד עם השני, בגלל הירושה. ואתה באת, העלית את הנושא, אז הוא לא מבין מאיפה אתה הבאת את זה. הרב, כולם השלימו עם כולם, הסתדר כל העניין בגלל הדרשה שאמרת. אמרתי, השתבח שמו לעד, תראה מה זה, הקדוש ברוך הוא אוהב אותי, נתן לי מילים בפה, בדיוק מה שהייתי צריך לומר. אמרו לי, מי אמר לך? אמרתי, הוא אמר לי, אני לא יודע. לא שמעתי מאף אחד שום דבר. אני רוצה לומר לכם, רבותיי, לראות אחים שונאים זה את זה, אין משהו יותר כואב מזה. אני רוצה לומר לכם שאין אבא שסובל בחיים שלו יותר מאבא שרואה את הבנים שלו לא בקשר אחד עם השני, וסובלים אחד את השני. ואבא שבשמיים שרואה אותנו חלילה רבים, אותנו שונאים, אותנו לא מסתדרים, אותנו לא יודעים מאחד לוותר לשני, האחד להוריד ראש בפני השני,
אותנו חס ושלום מקללים האחד את השני, מרימים ידיים האחד על השני, פוצעים ופוגעים האחד בשני, אחד פוגע בפרנסתו של השני. אנשים חושבים לשון הרע זה לדבר רק על אדם. חפץ חיים כותב, אדם שמדבר לשון הרע על סחורתו של חברו, יש לו זה גדר של לשון הרע. עזוב, הסחורה שהוא מביא זבל. לשון שמצויה לצערנו הרבה. זה נקרא לשון הרע. למה? כל דבר שגורם לחבר שלך נזק, בממון או בגוף, נקרא לשון הרע. מה דיברתי? דיברתי על החפצים. לא, לא, אתה הזקת לו. מה זה דיברת על החפצים? אתה הזקת לו. למה צריך לדבר בצורה כזו? אח שלי, אל תקנה אצלו, הוא גנב. מכירים את הלשון הזאת? זה לשון מצויה לצערנו. הוא גנב. למה אתה קורא לו גנב? מה קרה לך? הוא זה קיוסק, זה גנב, לך למכולת, תראה. רגע, קיוסק ומכולת זה אותו מחירים, זה ככה עובד? אתה לא רוצה לקנות, אל תקנה. כל הדברים הללו, רבותיי, דברים של מה בכך? שבשטות אתה מדבר, ובאמת, באמת לא כוונה רעה. אבל אתם יודעים מה אמר החפץ חיים? החפץ, רבי ישראל מסלן, סליחה, אמר, לפגוע בחבר, לא משנה באיזה דרך שפגעת בו, מילולית, או בממונו, או בסחורתו, או במשהו שמסובב לו, אמר דע לך, לפגוע באחר, ולהגיד לא התכוונתי, זה כמו להכניס יד לתוך המדורה, לתוך הנר, לגעת בגחל ולהגיד לא, לא, אני לא מתכוון. תתכוון, לא תתכוון, יסרף לך האצבע, נכון? זה אומר אותו דבר. כמה צריך סוף מעשה במחשבה תחילה? רבותיי, בית המקדש חרב, חרב, אנחנו שנה אחרי שנה יושבים לארץ. ואנחנו לא שינינו דרך עדיין. כי אם מנושנים דרך, אז כבר היה מבנה בית המקדש. זאת אומרת שאנחנו, הגברה אומרת, ראשונים שנתגלה אבונם, נתגלה קיצם. אתם יודעים מה זה נתגלה אבונם? בית ראשון נחרב על שלוש עבירות חמורות. נתגלה אבונם, רואים עבודה זרה, רואים גילוי עריות, רואים שפיכות דמים. אז נתגלה קיצם. מה זה נתגלה קיצם? רבותיי, הרבה יותר קל לאדם לחזור בתשובה על עבירות גלויות, עבירות ברורות. הוא יודע שהוא לא בסדר. אתם יודעים איפה הבעיה הכי גדולה? בשנאת חינם זה דברים שבתוך הלב. זה לא ניכר ששרובן שונא את לוי ושלוי שונא את שמעון. זה לא ניכר. לא נתגלה אבונם. וקרבו ישים מרבו חיצוניות. מה נשמע? מה שלומך? מה שמך? כן, ככה זה עובד. הלו, זה הדבר הכי נורא שיש עלי אדמות. לא נתגלה אבונם, לא נתגלה קיצם, החטא לא גלוי, גם הקץ לא גלוי. רבותיי, אנחנו יושבים כבר יותר מ-1950 שנה על הרצפה, ומסתבר, לצערנו, שאף אחד עדיין לא הפיק את הלקח. כל אחד בטוח שאבותינו חטאו ועיניו ואנחנו אבותיהם סבלנו. הם עשו עבירה, נחרב הבית, מה אני אשם? לא, אח שלי, כל דור שלא נבנה בית המקדש בימיו, כאילו נחרב בימיו, אני אשם, אתה אשם, כולנו אשמים, ואם אנחנו נתקן את הדרך רבותיי, הקדוש ברוך הוא מצפה רק לשנייה הזאת, שתגיד כן, יותר מה שעגל רוצה לנהג פרה רוצה להניג בשנייה יורד הבית. למה לא יורד? אנחנו מעכבים, אנחנו נותנים את האוקיי, אנחנו עכשיו רבותיי עוצרים אותו במו ידינו, כי אנחנו לא תיקנו את דרכנו. רבי עקיבא איגר עליו השלום שהיה גאון, גאון עצום, גאון במידות, כמו שהיה גאון בתורה, כך אמרו עליו. רבותיי, רבי עקיבא איגר פותח את הפה, כולם נהיים אילמים. שהוא מקשה קושיות בשס, זה רק לעשות פותח את ידיך ולהגיד, שם יעזור, שיבוא אליהו ונביא, נדע מה אתם רוצים. רבי עקיבא איגר, זה משהו לא נתפס. כשרבי עקיבא איגר פעם הגיע לאיזה מקום וביקשו אותו לדבר שם, אז כולם ידעו שהגאון הגדול מגיע. רבותיי, פתאום רואים, הוא לא פותח את הפה שלו בכלל. כלום, מילה הוא לא מדבר. לא הבינו מה קרה. אחרי שבת שאלו אותו, תגיד, מה אני אגיד? אני אגיד לכם, היה פה שבת חתן אחד שאמרו למחותן שלו שהוא גאון עצום. שמעתי אותו מדבר, ראיתי ש רחוק מאוד מלהיות גאון ורחוק מלהיות עצום. הוא לא בגימון. אם אני הייתי מדבר היו מבינים כמה הוא קטן. העדפתי לסתום את הפה שלי שלא ישמעו אותי. הוא רק חתן פה השבת והוא הולך, אז אני אפגע בו?
נדפתי שיחשבו שאני לא יודע כלום. עכשיו, אחרי שהוא הלך, אני יכול לדבר איתכם. כשהוא פתח את הפה, כולם התעלפו. בעקיבא איגר פעם הגיע אליו בן אדם הביתה, דופק לו בדלת ערב פסח. כן, ידע יהודי, הרב, אין לי איפה לעשות ליל הסדר, אפשר ככה אולי להצטרף? בטח, כנס. הרב יודע שבקושי יש לו מה לאכול, אבל להתחלק, נחלוק איתו במה שיש לנו. יושבים לשולחן הסדר, תארו לעצמכם באיזה עוני היו חיים פעם. אנשים לא מבינים היום את העושר. היום אנשים, תראו בגמרא, שניים אוחזים בתלית, זה אומר כולה שלי. מה זה תלית בגד? אתם ראיתם פעם מישהו מוצא בגד ברחוב, רב על זה עם חבר שלו? אולי נקים זה את השמשה של אוטו ויזרוק. זה במקרה הטוב. אתה רואה היום נעליים חדשות זרוקות ברחובות. למה זה זרקו את זה? זה כבר לא במודה, היי. זה יצא, יצא. ישן מפני חדש תוציאו, זה מצוות עשה מדאורייתא. הוציאו אותו החוצה. זה מחוץ למחנה מושבו. גמרנו. רבותיי, שניים אוחזים בתלית. רבי עקיבא איגר לאשתו הייתה מפה אחת לשולחן. והיא הייתה מפה לבנה שהייתה פעם לבנה לפני 50 שנה. היא כבר נהייתה צהובה עם כתמים ירוקים, בקיצור משהו גרנדיוזי. והיא הייתה שומרת אותה רק לליל הסדר. אתם מבינים על מה אני מדבר? היא פרסה אותה באיזה תחיל רוחים ושלא תתלחלך. וואי, מפה לליל הסדר? חבר'ה, אם זה היה אצלנו, אנשים לא היו פרוסים את המפה הזאת גם לבית אבלים. לא לליל הסדר. שמישהו מת לא היו פרוסים את זה. היא פורסת את זה לשולחן בדחיל אורחים שלא התלכלך. והאורח שלנו מגיע ויושב רבי עקיבא איגר אחרי התפילה, וידע, עושים ליל הסדר. קדש, רוחץ, כרפס, יחץ, מגיד. מוזגים כוסות, רבותיי מגיעים לכוס שלישית, כוס לברכת המזון. והאורח שלנו שם את ידו על השולחן, והיד שלו התנדנדה, ונחנך את כל המפה. שפך לו היין, דם ואש וצמרות עשן. וואו, מה רבי עקיבא איגר קולט? שנשפך לו היין. אתם יודעים מה הוא עשה? הוא הניח את ידו על השולחן עם היין ונותן בעיטה ברגל של השולחן וגם שלא נשפך. ואז הוא אמר, השולחן הזה, הרגליים שלו צריך לסדר אותם, הם לא טובות. שמתם לב מה הוא עשה? לא רק שאני לא ביישתי אותו, משהו שהוא התבייש בעצמו. הוא נשפך לו היין. מה אני עושה? אני מתקן את הבעיה ואומר, זה בכלל לא בגלל חס, בגלל הרגש של השולחן, ואז אני מונע ממנו להתבייש. אתם מבינים איפה המוח של האנשים האלה? הוא כל כולו עסוק בסוגיות הכי מסובכות בשס. אבל תראו כמה הוא חכם למנוע מאחר להרגיש אי נעימות, ולו שהוא היה השם בעצמו. לא משנה, השם לא השם. אני צריך לעזור לך לצאת מהסבך אליו נקלעת. איזה דבר זה? אם זה מסופר על כמדומני זה היה... כמדומני זה היה רבי משה פיינשטיין, האיש משה ענב מאוד. הרב פיינשטיין היה גאון עצום. מרן הרב עובדיה סיפר, נפגשתי עם מלאכים, נפגשתי עם רוזנים, נפגשתי עם שרים בכל העולם. אמר, כל אלה היה בשבילי ביטול תורה, מה אני צריך לראות אותם? אמר, בחיים שלי לא התרגשתי כמו לפגוש את הגאון הגדול, הרב משה פיינשטיין. אמר, רעדתי לראות אותו. היה גאון עצום. הרב עובדיה, וואו, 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 כמה... חיכה לרגע. רבותיי, הרב פיינשטיין, אם אחד הולך ברחוב ומישהו צועק, משה, משה! הרב פיינשטיין ניגש ואומר לו, כן? חס ושלום, אני קראתי לך? אתה קראת משה, קוראים לי משה. אני אקרא לרב משה, אוי ואבוי. טוב. יום אחד הולך ברחוב, רבותיי, הוא היה ברכב, ומישהו ניגש לו לחלון, ואומר לו, כבוד. חצי שעה רק כבוד. איפה הרב? זו עוד חצי שעה. בקיצור, הוא שואל אותו שאלה. הרב, אני שואל שאלה, איך אני מגיע לרחוב חברון 2? הרב יוצא מהאוטו, הנהג אומר, מה הרב יוצא? הוא שושב בשקט. יוצא מהאוטו, אומר לו, בוא איתי. הרב הולך איתו ברגל, עד לרחוב, ושם אותו שם. הנהג חכה חצי שעה שהרב חוזר. אומר לו, כבוד הרב, מחילה. הוא ביקש תיקח אותו, הוא שאל איפה זה? אתם יודעים מה הוא ענה לו? אמר לו, הרב, תגיד לי, אין לך שכל? אני לא מבין אותך. מה? תן לי תשובה אחת למה אני הלכתי איתו. הוא לא יודע. אם אתה לא יודע, סימן שאתה לא מתבונן טוב. אמר לו, תדע לך, אם אני הייתי נותן לו עכשיו הסבר, זה היה מסובך. ימינה, שמאלה, ימינה, שמאלה, אחורה, קדימה.
הוא היה שוכח, צריך לשאול עוד פעם בדרך מישהו, מסכן, היה מתבזה עוד פעם, היה צריך להגיד לעוד מישהו, מסכן, לא, הלכתי איתו עד המקום שלא יצטרך לשאול עוד פעם מישהו אחר. אני רוצה לדעת רבותיי איפה זה אוחז, הדברים הללו. מדי שבשבילנו זה נראה סיפורים, וואו, רחוקים מהחיים. זה סיפורים של גדולי ישראל, איך הם היו נזהרים. השאלה היא למה אנחנו לא נזהר גם כן. השאלה היא למה אנחנו גם לא נזהר. אם הם עם כל תורתם נזהרו, לא אנחנו, לא על אחת כמה וכמה. עם כל התורה שלהם רבותיי, אם אתה רוצה לשמוע סיפורים על גדולי ישראל, בדרך כלל זה יהיה על מידות ודרך ארץ. בדרך כלל אתה תראה את הגדולה שלהם שמספרים עליהם, זה על אותם מידות ועל אותם דברים שהם עמדו עליהם ולא ויתרו על כבודו של השני. אם זה היה אותו סיפור שסיפרתי לכם אותו פעם לפני שנים, על אותו רב שהיה רב בבית הכנסת, היה תלמיד חכם עצום, אני לא זוכר את שמו, והוא היה לו בית הכנסת, והיה לו בתוך הבית הכנסת הזה גבאי שהיה מסור, ושנים רבות הוא היה בתוך אותו בית הכנסת. אבל אתם יודעים, גבאי, מדתה חדש, מדתה טוב, מדתה ישן, זה כבר עם ארבע שערות, אז מדתה ימינה, מדתה שמאלה, באמצע הכל לא עובר. ואז הגבאי הזה כבר היה זקן, ושם היו בית הכנסת כבר בארבע בבוקר מתחילים הלומדים להגיע. אז היה צריך להגיע מוקדם, בשלוש בלילה, להדליק את התנורים, היה קר מאוד שם, זה אירופה. להדליק את התנורים, להפעיל את המחם כדי שיהיה מים חמים בשביל תה, לחלק לכולם, לסדר את הבית כנסת, לתתה. הגבאי שלנו כבר הזדקן, והיה מגיע מאוחר כל יום. זה כל יום היה בעיה. באו לרב, אמרו לו, כבוד הרב, מה יהיה עם הגבאי הזה? אי אפשר. חייבים לפטר אותו. אמר להרב, תדברו איתו. אמרו לו, דיברנו אותו 700 פעם. אמר, דברו עוד פעם. מה יעזור? היה בן אדם, גם הגבאי, בן אדם קשה, בן אדם קצר רוח, עצבני, צועק. מה עושים? אמר להם, דברו איתו עוד פעם. לא הבינו מה הטעם, אבל דיברו איתו עוד פעם. וואי, איזה פלא. וואי. איך זה יכול להיות? הרב אמר, דבר איתו עוד פעם, אני אהיה בסדר. אז התנור דולק מוקדם, תה מוכן, הכל נקי. עוד יום ועוד יום ועוד יום. אבל אף אחד לא ידע את האמת. זה לא שהגבאי באמת חזר בתשובה. הרב בעצמו היה הולך במקומו, מנקה את בית המדרש. הוא אמר, מה יפטרו יהודי בגיל כזה, מה הוא יעשה? מה יעשה? היה הולך בעצמו לבית המדרש, מעלה אש בתנור, מכין את התה, מטטה, שוטף, מכין הכל, ובורח שלא יראו אותו. אבל יום אחד זה לא כל כך הצליח לו. למה? הרב הגיע ולאש בתנור. שעה שלוש בלילה, שלוש וחצי, באותו לילה הגבאי שלנו לא נרדם, אמר יאללה בוא נלך מוקדם. הוא מגיע, הוא רואה מישהו עם הראש בתוך התנור, לקח את המקל, חצוף, מי ידע שאתה מעז לעשות פה מה שאתה רוצה? כל החפחי נהיה בלבית על הבית כנסת, לקח את המקל, אמר לו צלפי שנפרק אותך. עכשיו הרב פחד לצאת שהוא לא התבייש, הרב הדליק אש והוא מחלה על אותה רגליים ממקיל, פאפא, והרב לא מוציא את הראש. ויש אש בפנים, נדלק לו הזקן. הזקן נדלק, רבותיי, נסחף לו כל הזקן, והרב נלחם, והוא כועס, ואתם יודעים, הוא זקן, אני בוא חטף, אני אחר לך, והוא דופק בו, עד שהוא התעייף, הלך רגע לפינה, הרב יצא, ברח הביתה. עטף את עצמו עם צעיף, הגיע הביתה. שתו, מה זה הצעיף הזה? מה זה? מוריד את הצעיף, היא לא מאמינה, בעלה בלי זקן. מה? מה קרה לך? הוא סיפר לה את הסיפור. הוא אמר לה, אני לא מרשה לך לספר את הסיפור הזה לאף אחד. רבותיי, שאלה אותו אשתו, תגיד לי, במה? אתה הצלחת לחבות את הזקן, אם היית נשרף? אמר לה, אז הייתי נשרף. חז"ל אמרו שנוח לו לאדם להפיל עצמו לכבשן האש ולהלביא לפני חברו. אז הייתי נשרף. זו הייתה התשובה של הרב אליה. האישה לא סיפרה את הסיפור הזה לאף אחד, רק בהלוויה של הרב, כי אז הוא התיר לה לספר את זה. איפה יש אנשים כאלה? כמה אנחנו צריכים? לפחות, רבותיי, אם לא להיות כאלה, אז לפחות מתי יגיעו מעשיי לגעת? יש את בחינת נגיעה. רבותיי, עוד פעם אני חוזר ואומר, המרכז של המרכז של הרע שלנו זה האגו. זה הרצון לקבל, זה רק העני והאפסי. ללמוד להעניק, ללמוד לוותר, ללמוד לתת.
אני לא יודע אם אני סיפרתי לכם פה על אותו יהודי שכל כך ויתר ונראה שהוא הפסיד, אבל אין דבר כזה שמפסידים. אין. אתם יודעים, היה זה אדם אחד, שמיעו סיפור מבין, זמר גדול מאוד, שהופעה שלו בחתונה, בזה הוא לוקח 30-40 אלף שקל. בתקופת הקורונה הוא לא עבד, כל הזמרים היו מקורקעים, אין עבודה, חתונה 10 אנשים, איזה, תמיד תנגן, אין למי לנגן. מצלצלים אליו ואומרים לו, יא חביבי, תקשיב, יש פה ילד יתום, רוצים לעשות לו בר מצווה, אין, בקושי הסכנו כסף לתפילין, רוצים, הצלחנו למצוא מקום פתוח, מרשים שם, לא יודע עד כמה אנשים, רוצים שתבוא לשיר. חבר'ה, אין לי כסף, אני אבוא לשיר, אני אביא נגנים, אני זה, אין לי כסף לחיות, מה אני אבוא? אמרו לו, תשמע, זה מצווה גדולה, זה ילד יתום. אמר להם, טוב, טוב, אני לא יודע, אני שאל את הרב שלי. שאל את הרב שלו, אמר לו, הרב שלו, תקשיב טוב, יש לך הזדמנות של החיים שלך להרוויח עולם הזה ועל הרבה, לך. כאשר אמר שהוא בא, אלי, תעלפו. הוא הגיע, ניגן, היה שמח עד הגג, לא רק שהוא ניגן, הוא לקח ממש את, את המיקרופון ליד, והיה ממש ארגן את כל פרמיץ, ממש היה כמו ה... כמו ה... איך קוראים לזה? המנחה של הערב. מה זה עשה? שמח, אין דברים כאלה. טוב, נגמרה בר מצווה, כולם שמחו, כולם הודו לו, הוא הלך הביתה. יומיים אחרי הבר מצווה מתקשרים אליו, אומרים לו, תגיד, אתה היית בבר מצווה של הילד הוא? אומרים לו, כן. אתה חיבקת אותו? אומרים לו, כן. יופי, כנס בידוד 12 יום. אה? מה בידוד? יש לו קורונה, מאומת. זה בכלל קיבל עצבים של החיים שלו. בונו של עולם, זו תורה וזו שכרה. הרב אמר, יראה העולם הזה, עולם הבא אני רואה. ואלה, אני רואה עוד מעט הדרך לעולם הבא. עבר יומיים, צלצלים אליו עוד פעם. סליחה, עבר יומיים, הוא מתחיל להרגיש כשאין נשימה. לא יכול לשאול. מה זה? יותר חזק. עושה בדיקת קורונה, מצלצלים אליו, אומרים לו, אדוני מאומת. ריבונו של עולם, זו תורה וזו שכרה. בן אדם ממש השתגע, הוא לא ידע איך לאכול את זה. רבותיו, הוא ישב בבידוד 12 יום, המצב שלו היה לא יכול לנשום, קשה, הוא עבר את הקורונה לא פשוט, אבל עבר אותה. רבותיו, עובר שבוע, תקשיבו טוב, מה נראה לו? אללה, עשיתי מצווה וגם דפקתי, מה זה שווה? שבוע, טלפון מארצות הברית. הלו, שלום. כן, אתה זה שהרקדת את הילד, בא לסגור את הטלפון עוד פעם עם הילד, אל תזכיר לי את הילד הזה, המנחוש הזה, אני שוגר את הטלפון, אל תזכיר לי אותו, לא רוצה לשמוע. אבל כן, אני את הילד, מה עכשיו? מה קרה עכשיו? אומרים לו, לא, תרגע בן אדם, אנחנו ארגון שעושה בר מצווה לילדים יתומים, ושמענו שאתה עשית איזה בר מצווה לאיזה ילד, אין דברים כאלה. אנחנו רוצים שאתה תבוא לפה 100,000 שקל. בטח, אני פנוי, אני עושה דברים כאלה. רגע ידידי, אבל יש לנו תנאי אחד, אנחנו לא מוכנים שיש לך חיסון, חיסול, זה לא מעניין אותנו אם אתה עשית בדיקה, שום בדיקה, אנחנו רוצים רק מישהו שהיה לו קורונה. היה לי לפני שבוע. תבוא עכשיו. הוא הבין למה השם עשה לו את זה. תבוא אח שלי, תבוא עכשיו. הוא הבין למה הוא נדבק בקורונה, כדי שיוכל ללכת לשם לקבל 100,000 שקל. למה אם לא? לא, אז אוכל שום בדיקה, אתה לא נכנס. זאת אומרת, אני עושה חשבונות. לי נראה שאני עושה חשבונות ואני יודע מה אני אומר. מה אתה מבין בחשבונות שמיים, תגיד לי? נראה לך שוויתרת? אני סיפרתי להם פה ביום חמישי, ואני אספר את זה עוד פעם. אברך אחד, רבותיי, קנה דירה 2.5 חדרים בזמן שהיה נשוי טרי. המשפחות עזרו, לקחו חסכונות, לקחו פה, לקחו שם, קנה דירה 2.5 חדרים, מאוד פציע להגדלה. ואתם יודעים, אברכים זה בן פורת יוסף צ'יק צ'אק, אחרי כמה שנים יש לו 6 ילדים. 6 ילדים בדירה 2.5 חדרים. והוא רוצה עכשיו לבנות על השטח שנשאר לו. אבל השכן, הוא כבר קנה את הדירה עם רישיונות. השכן חודש לפני אומר לו, שמע, אני הולך לבנות. הוא אומר לו, מה אתה תבנה? אתה תבנה, אתה תפתח לי חלון, אתה תגיד לי, אתה סוגר לי את האוויר, אל תבנה, כן תבנה, לא תבנה. הוא אומר לו, שמע, לא רואה אותך, ויתר אני בונה. בנה. היה בן אדם כזה, לא רואה. אתה רואה בעיניים, אדם כזה עז. בנה. הוא בא עכשיו רוצה לבנות. אומר לו, אדוני, אתה לא בונה. אם אתה תתחיל לבנות, ואתה תסגור לי את האוויר, אני אומר לך, אני שוכב תחת הטרקטורים. מכירים את האנשים האלה?
חבל לך על הזמן, אני אעשה לך שחור, כל שנייה שאתה תהיה פה, אתה תסבול, אתה תרצה למות. אל תתעסק איתי. אשתו אומרת לו, שמע, מה אתה אומר? אמר לה, שמי, אני רוצה להם שכנים, לא רוצה ריבים, אני אבטר. לא, מה אתה מבטר? יש דין תורה. אמר לו, תראי, גם יהיה דין תורה. מה אני? אין לך דין תורה, ויגידו שהוא כן חייב, הוא כן ישמע. הוא לא ישמע, הוא כן ישמע, אפילו אם הוא ישמע, הוא יקלל אותי, הוא ישנא אותי. מה אני צריך לגור ליד אויב? אני מבטר, תאמין לי, מי שמבטר, השם עוזר לו. בואי נבטר. אמר לו, שישה ילדים, לבטר על מה? איפה נגור? אמר לה, אל תדאגי. גם ציפור מצבה, תדרוך, כן לה, השתבח שם עונן. אבותיי, עוברת שנה, שנה וחצי, והם בתוך הכוך, והשכן מתענג לו על בית גדול, והם קנו ביתים רישיון ולא יכולים לבנות. אבותיי, האברך שלנו היה בחור טוב, לב טוב. כמו שראיתם, ותר, לא רוצה. היה יושב בכולל, ורואה איזה איש מבוגר כל יום מגיע לכולל שם, ומסכן יושב, שומע את השיחה של כולם, אבל לא מבין עניין. הוא מנסה ללמוד מה שהוא קולט, ככה לדלות מה שהוא שומע. הוא ניגש אליו ואומר לו, תגיד לי, אדוני, אתה כל יום מגיע לפה, אני מוכן ללמוד איתך. בוא נלמוד איתך כל יום שעה. תגיד, אתה אברך, יש לך את החומר שלך, מה אתה תלמד איתי? אמר לו, תשמע, כל היום חונן ומלווה וזכר לברכה, אני אתן ממך, והקדוש ברוך הוא ייתן. השיר ורש נפגש, הוא עושה שניהם השם. אדם נותן משלו, בתורה השם מחזיר לו כפליים. אמר לו, תודה רבה, בוא נלמד. אבותיי יושבים ללמוד ביחד. יום, יום הוא לומד איתו. ואותו אז המבוגר שם לב שהפנים של האברך קצת לא משדרות איזה מי יודע מה שמחה בלשון המעטה. תגיד לי, מה יש לך? למה אתה נראה לא טוב? הוא אומר, לא, לא, הכל בסדר. אומר לו, אדוני, פנים זה מלשון פנים. אתה לא יכול לתת את זה מתחת השטיח. אני קונה שאתה לא שמח. מה קרה? אותו יום אשתו אכלה לו את הראש. תגיד לי, מה יעשו? ויתרת לו, ויתרת לו, אבל תראה איפה אנחנו גרים. מה, עוד נולד, יוולד עוד יום, נשים אותו בתוך המדף בארון. תגיד לי, מה אתה חושב שזה קופסאות שימורים? ילדים, מה עושים? אז הוא מנסה לדובב אותו, תספר לי. אז הוא אומר לו, מה אני אספר לך, בן אדם? תגיד, אני אספר לך. אני אגיד לך, טוב, אתה שואל, אני אענה לך. אמר לו, לפני שש שנים, קניתי בית, עם אופציה להרחבה, עם רישיונות, באתי לבנות אחרי שכבר יהיו לשישה אלה. אמר לו, בכמה את חדרים אתה גר? אמר לו, 2.5. אמר, חיכיתי לבנייה וזה מה שקרה. 2.5 חדרים, 6 ילודים? הוא אומר לו. טוב, בוא תקשיב טוב. אף אחד לא יודע מה שאני מספר לך. אומר לו, אני עשיר גדול מאוד. יש לי מלא כסף. אני כבר מבוגר, אין לי מה לעשות איתו. תקשיב טוב. עכשיו הולך. הולך לקבלן פה בירושלים, קונה 5 חדרים, דירה 5 חדרים, באזור הזה שאתה רוצה, באיזה גודל שאתה רוצה, ואל תשאל שאלות. מה אומרים לך? עם כל התוספות, עם גג נפתח, מה שאתה רוצה, תקח דירה, אני פה. לך, לך כבר, לך. אמרו, מה? לך אמרתי לך. אבל הוא הולך לבד, בלי אשתו. בא הביתה ואומר לה, אשתי, יש מפתח. אמר לו, תעשה שבת עבודה, למי נאבד מפתח? אמר לה, מה שבת עבודה? זה מפתח של בית חדש. בית חדש, נו, אז מה יש לך מפתח של בית חדש? אמר לה, לא, יש לנו בית חדש. 5 חדרים, חפצף לעינק. מאיפה הבאת הבית 5 חדרים? הוא סיפר לה את הסיפור, קיבלתי את האלפה. אמר לה, אשתי, את זוכרת מה אמרתי לך? נוותר והשם יעזור. סתכלי. קיבלנו בית חדש 5 חדרים. לא בנייה כמו אלתורים של בני ברק, פרצת ימה, קדמה, צפונה, נגבה. בית גדול עם מרפסת שמש, סוכה, חניה, הכל בסדר. שמבטרים מפסידים? בחיים לא. רבותיי, אין דבר כזה אדם שיוותר, יפסיד. אתה הולך עם הקדוש ברוך הוא, אתה הרווחת. איש אחד, אני ראיתי סיפור, בן אדם אחד הלך, היה בבית המשפט. הוא גם היה לו ריב עם שכן על בנייה. הוא לא הסכים שהשכן יבנה. הדיין אומר לו, תשמע אדוני, אתה צודק, אבל אני מבקש ממך. תהיה בן אדם, תוותר לו. הדברים של הדיין עבדו עליו. מה, אתה יודע מה? יאללה, אני מוותר לו, לכבוד השם. רבותיי, הוא מסיים את המשפט, הוא מגיע הביתה, הבן הגדול שלו צועק, אבא, אבא! הוא היה לבד בבית, הילד הגדול עם הילד הקטן. הילד הקטן לקח איזה קורנפלקס כזה, והכניס אותו לפה וזה נתקע לו פה. הוא לא נשם, הוא נהיה כחול. הוא הכניס את האצבע, האבא, להוציא, זה נכנס יותר פנימה. אמר, ריבונו של עולם, ויתרתי לו. טק! הילד הוציא את זה החוצה. כשהצלה הגיעו, הוא כבר היה צריך להיות מת.
הוא אמר, תראה מה זה, ויתרתי, אבל הרווחתי את הבן שלי חי. אנחנו לא רואים דברים, אנחנו לא נמצאים שם כדי לראות מה עומד מולנו, כדי לדעת במה אתה מציל את עצמך על ידי זה שאתה מוותר לאחר. אין דבר כזה סתם. רבותיי, אין דבר כזה סתם. אין דבר כזה להציק לשני לשם שמיים. אין דברים כאלה. וכי עשת הצרת גם כעס בעבור הרעימה, כוונתה של פנינה הייתה לשם שמיים. אבל מה קרה? איי, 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 איזה מפחיד לקרוא את זה, מה כתוב שמה? מה כתוב שמה? אה? ורבת בנים ומללה. זאת שהייתה עם בנים הרבה מתו לאחד אחרי השני. למה הדין פגע בה כל כך? כך צערה את חנה. כך אמרה לה, קחי בגד, תלבישי לבן שלך, אבל אין לה ילדים. לא, היא רצתה שהיא תתפלל. היא רצתה שהיא לא תשלים עם המצב. אפילו שהיא רצתה את זה באמת לשם שמיים. אבל עדיין, כמו שאמרנו הרבה, ישראל מסלנט אומר, פגעת בחבר שלך, גם אם זה לשם שמיים, זה הכנסת היד לאש. גם לשם שמיים היד יצרף. בואו נלמד, רבותיי, לדעת לא לפגוע. לא לפגוע. לא להלבין פני האחר ברבים, המלבין פני חברו ברבים, אין לו חלק לעולם הבא. אמר רבי שמעון בר יוחאי, נוח לו לאדם להפיל על עצמו לכבשן האש ואל להלבין פני חברו ברבים. כמה יכול להיות מצוי הדבר הזה שאתה מלבין בן אדם בבית הכנסת? מלבינים את הגביים, מלבינים את האום, מלבינים... בשביל זה באת לבית כנסת, אח שלי. אתם יודעים מה כתוב גמרא מסכת סנהדרין? מי שמספר נגד חברו בבית הכנסת מול ספר תורה פתוח, זה אין לו חלק לעולם הבא. כמה זה יכול לקרות? בשביל עלייה שלא כיבדו אותו. אבא שלו בדיוק זה השבת הפטירה שלו. ועכשיו מה הוא עושה? לא נתנו לו עלייה, לא כיבדו אותו. מה עם אבא שלו? תגיד לי, אתה חושב שככה תעלה את אבא שלך? ככה תעלה את אבא שלך? אני פעם אמרתי את זה מדעתי, ואחרי זה ראיתי שכתוב את זה באחד הספרים, לא זוכר מי הביא את זה. ספרי ההלכה, אולי חיי אדם, אני לא זוכר. אני אמרתי כך, תגיד לי מה יותר גדול. אדם שבאמת קיבל עלייה ביום היורצת של אבא שלו בשבת, והוא עלה וקרא את ההפטרה ואמר קדיש והכל כמו שצריך. או לחילופין רבותיי, אחד היה קרא לאבא שלו, והיה צריך לקבל את העלייה ונתנו את זה למישהו אחר והוא שתק לכבוד העלייה של אבא שלו, עליית הנשמה. אני שואל, מי יותר גדול, זה שעלה לתורה או זה שאתה מטפה? אין ארוך. אני אספר לכם סיפור, ובסיפור הזה אתם תבינו על מה אני מדבר. משם אני לקחתי את מה שאני חשבתי. היה פעם יהודי אחד שהיה, מה זה יהודי יקר מאוד, והיה צמוד לרבה. אני לא זוכר מי זה היה, הרב הזה, זה היה אחד הגדולים ממש. ואמר לו, תקשיב טוב. אמר לו, הרב, אני צמוד לרב, אני כל כך אוהב את הרב, מה אני אעשה כשהרב ילך מן העולם? אמר לו, אל תדאג, הכל בסדר, לא אלמן ישראל, דור דור ודורשיו, אבל דבר אחד אני אנחם אותך. התפילין שלי, אני נותן לך אותה מתנה. זה התעלף, רבותיי, תפילין כאלה, זה גן עדן. זה תפילין קדושה וטהרה שהרבי הניח בהם. הוא קיבל את התפילין, הרבי נפטר, והוא היה מניח אותם יום יום. תפך העולם, לא מזיז את התפילין ממנו. ואשתו אומרת לו, אבאלה, צריכים לחנך את הילדים. צריך לחתן את הילדים, אין לנו כסף, אין שקל. מה עושים? והיא שומעת שאנשים באים מתלחששים איתו. $15,000 אתה מוכר את התפילין? $30,000 אתה מוכר את התפילין? הוא צוחק. אומרת לו, תגידי, מה יצא בבית המוח? בחור את התפילין, תחתן את הבנות, קח $30,000-$40,000, $50,000, יתנו לך. אמר לה, תגיד, השתגעת? אני אמכור את התפילין? אז מה נעשה? עליה מהשמיים, ישלחו כסף. הגיע חג סוכות. לא היה להשיג אתרוג. אין אתרוגים. באירופה זה היה סרט, אין אתרוגים. אבל הוא שמע שיש אתרוג במחיר של $35,000-$40,000. הוא עושה ככה חשבון, תראה. בסוכות, זה כל המועד, לא מניחים תפילין. אז אני לא צריך תפילין, אני צריך אתרוג. אז אני אמכור את התפילין וקנה אתרוג. שמעתם מה הוא עשה? הוא מכר את התפילין $35,000-$40,000 וקנה אתרוג $35,000-$40,000. הוא בא הביתה ואשתו אומרת לו, מאיפה יש לך אתרוג? מתי נהיית גנב? אתרוג?
זה מצרך שאי אפשר להשיג אותו. מאיפה היה לך כסף? מכרתי את התפילין. מכרת את התפילין? לחתן את הבנות לא הסכמת והלכת, קנית לי את הלימון הזה? לקחת את האתרוג, זרקה אותו ברצפה. זה היה אתרוג עם פיתם של אשכנזים. זה שנשבר הפיתה, אתה יכול להגיד עליו קדיש, השכבה, מה שאתה רוצה. זה התראות לאתרוג, זה כל פסול. זה תפס את הראש שלו, מה בן אדם אחר היה עושה במקומו? ואיך על אשתו על נטילת לולב, זורק מהחלון. לא? אתם יודעים מה הוא עשה? הוא הלך למיטה, הרים עיניים למעלה ואמר, ריבונו של עולם, תפילין אין לי, אתרוג גם אין לי, אני גם יכעס? מה, אני דפוק? לא. שם את הראש שלו, בכה ונרדם. בחלום בא אצלו הרבה. אמר לו, בני, המעשה הראשון שעשית היה ענק, בשמיים הסתעזעו ממנו. לא מכרת את התפילין בשביל הבנות שלך, מכרת כדי לקנות אתרוג, וואו! אבל תדע לך, המעשה האחרון שלך, שאתה לא כעסת, זה עלית על כולנה. אין לך מושג מה היה בזה בשמיים. אבותיי, אין לנו מושג בשמיים מה נעשה עם מידות שאדם מתמודד. הוא לא מכר תפילין, הוא מכר אותם בשביל אתרוג, שברו... מה נחשב הכי בשמיים? הוא ידע לשתות. הוא ידע לשתות. איזה ניסיונות. אבותיי, בן אדם בא לבית הכנסת, הוא רוצה לעלות לתורה, מה יותר, מה, מה, מה יותר נורמלי מלעלות לתורה ביום הירוצה של אביו ואמו? כמה הוא מחכה ונחשף לזה. קראתי סיפור, רבותיי, תקשיבו טוב, ילד אחד היה בבית הכנסת, היה גר בחוץ לארץ, שם על יד גרמניה, הוא היה מתפלל, תקשיבו לסיפור הזה, מזעזע, הוא היה מתפלל בדבקות נוראה, הילד הזה, והוא ציפה לבר מצווה שלו בציפייה אינסופית, והוא למד את ההפטרה אצל אשכנזים, בנער הבר מצווה עולה מפטיר. הוא למד את ההפטרה של הבר מצווה בכל נימי נפשו. למד אותה ולמד אותה. תראו לעצמכם שרוב שידע את ההפטרה טוב, האחיות שלו זכרו אותה בעל פה. לרוב שהוא ניגן אותה בבית. אתם שומעים על מה אני מדבר איתכם? רבותיי, חצי שנה, 8 חודשים הוא לומד את ההפטרה ואת הקריאה בתורה. תגיד, אתה השתגעת? רבותיי, תשמעו מה שקורה. הילד הזה כולם וכולם מחכים, יש לו כל ערב, כולם מחכים לבר מצווה שלו. פתאום מגיע איזה יהודי, לא קראו לעיר, יש לו שבת, חתן, מתי? ביום של בר מצווה של הילד הזה שמתכונן להפטרה הזאת כל החיים שלו. והוא בא והוא אומר, אני רוצה שהחתן יעלה מפטיר. הוא אומר, דוד, השתגעת, מה חתן יעלה מפטיר? יש פה ילד, חכה לבר מצווה שלו. אמרו, נלך לרב. הגיעו לרב, הרב אומר, לא יקום ולא יהיה. הילד הזה מתפלל פה קבוע, זה לא קבוע, מה הוא קשור? שייך מתכנסת אחר. הילד הזה צריך לעלות לתורה. הילד שמע את הסיפור הזה. אתם תארים לעצמכם כמה ילד כזה מחכה לרגע כבר להשמיע לכולם איזה יופי הוא עושה את זה, את הביצוע שלו? אה? רבותיי, והילד הזה יושב בבית ומתחיל לבכות, אומר כבודו של עולם, היהודי הזה בצער, היהודי הזה בצער, ריבונו של עולם, מה אני עושה, מה אני עושה? אבל איך אני אוותר לו? אני הכנתי את זה כל כך הרבה, אבל מה אני אעשה? אבל מצד שני זה שבת חתן שלו, שבת חתן לא יכולה לחזור על עצמה, אבל אני יכול לקרוא גם בשבת הבאה, אז אני אכין, אני מכין צ'יק צ'אק. הוא הלך לרב ואמר לו, כבוד הרב, אני מבקש שתעלו אותו. הוא אומר, תגיד, השתגעת? אתה יודע את זה בעל פה, אתה כל כך למדת את זה? הרב, אני יכול לעלות שבוע הבא, וכל 13 שנה יש לי עוד פעם בר מצווה. זה חוזר על עצמו, יש לי עוד הרבה שנים לעשות את זה. הוא רק פעם אחת בחיים זה חתן. בבקשה, כבוד הרב, אני מתחנן. הוא הלך לגבי. רבותיי, העלו את אותו איש, והוא קרא בשבת הבאה. רבותיי, הילד הזה, הרב מספר, היום הוא בן 96. כולם עברו את השואה, כולם נהרגו שם, כל מי שהיה, הוא שרד, והוא ממשיך, אומר, עד היום הוא חוגג את הבר מצווה, אומר, הוא בלי מקל, בלי משקפיים, הולך רגיל, בריא כמו שור. למה? הוא אומר, ויתרתי. הוא אומר, מה אתה חושב? ויתרת על קריאה? אוקיי. תראה מה קיבלת. אל תראה מה השקעת. מה קיבלת? מה יש לך ביד? וואה, שווה לוותר. עדיין שווה, שווה, שווה ועוד איך שווה. אנשים מתכפרים ומתעצבנים ורבים וכסח, ואני אראה לו מה זה. אתה לא תראה לו מה זה, אתה תראה לעצמך מה זה. אתה המסכן. תדעו לכם רבותיי, מי שעומד על המידות שלו, מי שעומד על המידות שלו, עומד על דבריו, עומדים צפופים ומשתחווים רווחים, תדעו לכם. זה החורבן של העולם שלנו. עד עכשיו אנחנו יושבים על הרצפה בגלל זה. נשארנו דבוקים לארץ. אם אנחנו נלמד להתרומם,
להרים את עצמנו מעל השטויות, להיות יותר גבוהים מהקשקושים, להיות בן אדם גבוה, בן אדם מתנשא מעל השטויות, לזלזל בשטויות, לא להיות דבוקים לארץ, אז לא צריך לשבת על הארץ. אבל אם חלילה אנחנו אנשים כאלה כמו ילדים קטנים, רבים, על כל שטות, על כל צעד ושעל, לא יודעים לוותר, מישהו חנה לי בחנייה, נכון, הוא לא בסדר. חבר'ה, לא יפה לחנות בחנייה של מישהו אחר ללא רשות. אבל לדעת גם לוותר. אתם יודעים כמה פעמים אנשים חנו לי בחנייה? אתם יודעים כמה פעמים? חנייה שלי, קניתי אותה. אתה בא הביתה, אין דבר יותר מרגיז מזה שאתה מגיע, אתה עמוס עם דברים או לא עמוס עם דברים, אתה רוצה לעלות הביתה, אתה אחרי יום מרוסק, אני מגיע מאוחר, פתאום מישהו חונה לך בחנייה, ולך תדע מי הוא זה ואיזה הוא. אז יש כאלה חוסמים אותו והולכים, אומרים שיחנק, שישאר פה שבוע הבא, ילמד. אני אף פעם לא חסמתי אף אחד, אף פעם לא. למה לא לעשות את זה? פעם אחת ללמד אותו לקח. אני אבטר? יום אחד מהשמיים גם יוותרו לי. למה לא להשאיר למעלה איזה כרטיס כזה של עזרה שאני ויתרתי? מגיע לי גם ויתור. למה לא? אז ויתרתי, אז כאב לי, אז חיפשתי חנייה, היה קשה לי יותר. שווה. פתאום אתה מגלה ניסים, ואתה לא יודע מאיפה זה בא לך. מאיפה בא הנס הזה? זה פעם אתה ויתרת פה, זה פעם ויתרת שם. ניסים ונפלאות. מי איתנו לא צריך ניסים, לא צריך ישועות, תגידו לי יותר. נוותר ונבשע. רבותי, אני אומר לכם עוד הפעם, נעבוד על המידה הזאת של הלקבל, נשתדל להיות נותנים, להשתדל להיות אנשים שרוצים להשפיע טוב לאחרים. טוב, טוב לאחרים. שנשתדל לחשוב לא על בית מקדש, לא בשביל עצמנו, מתי ייבנה המקדש כדי שאנחנו נקבל X, Y, Z. לא, אני רוצה לחיות במצב שיהיה בית מקדש כדי שהקדוש ברוך הוא יהיה שמח, כדי שעשים שכינה קדושה שנמצאת בגלות, תשתחרר מהגלות שלה. בזה אני מסיים בסיפור עם האור החיים הקדוש. אמר האור החיים הקדוש, ראיתי יהודי פשוט והזדעזעתי על כוונה של יהודי פשוט. מה קרה? אומר, היה יהודי אחד בבית הכנסת, כולם ידעו שפלוני ביזה אותו בזיונות מוות ליד כל הקהל. אומר, באתי לבית הכנסת ואני רואה את אותו יהודי עומד מול ההיכל. פתחתי את החלון בזהירות והסתכלתי, רציתי לשמוע מה הוא אומר. אמרתי, בטח הוא עומד לקלל אותו. הוא בטח עומד לקלל אותה, את אותו איש. אומר, ואני שומע אותו, אומר, ריבונו של עולם, אני מתחנן אליך, תמחל לו אותו יהודי. תמחל לו, בבקשה, אני מוכל לו, אנא, אל תעשה לו כלום, אני מתחנן לפניך. האורחיים לא התאפק, נכנס פנימה, לא תגיד לי, מאיפה הכוח הזה? מאיפה הכוח הזה? אני לא מבין אותך. אמר לו, כבוד הרב, אני אגיד לך, אני שמעתי שיעור ששכינת בגלותה והשכינה סובלת והיא בצער כשיש לה אבונות על הכתפיים שלה, והיהודי הזה עכשיו פגע בי, אז יש לה שכינה עוד כובד בגללי, אני רוצה שזה לא יהיה. אמר אורחיים, תראה מה זה יהודי, שלא יהיה כובד על כלפי השכינה. רבי לוי יצחק מברדיצ'וב עליו השלום, אתם מתארים לעצמכם רבותיי, בן אדם שמרגרגה כזאת, רבי לוי יצחק מברדיצ'וב, תלמיד חכם עצום, צדיק יסוד עולם, סנגורם של ישראל, מה שתגיד זה מתגמד, אי אפשר לתאר מזה האיש הזה. רבותיי, אותו רבי לוי יצחק מברדיצ'וב עליו השלום, שנו אותו בעיירה שהוא היה. אתם יודעים מה עשו לו? הוא הלך, הוא לא היה בבית, לקחו את אשתו ואת הילדים, שמו אותם, היום יש אותו זבל, אז היה עגלה של זבל. זרקו את אשתו ואת הילדים בתוך העגלה של הזבל, לקחו אותם למזבלה. ככה. זרקו אותם עם הזבל. ספרו את זה לרב אחר כך. אתם יודעים מה הרב עשה? הכנס לבית הכנס, פתח את ההיכל. כולם רעדו. אמרו, זהו. הרב עושה להם פולסה. כולם מתים היום. אתם יודעים מה הוא עשה? ראש העולם, אני מתחנן לפניך, הם לא התכוונו, תמחל להם. אני מוכן להם מכל ליבי, גם אשתי והילדים, כולם מוכלים, בבקשה ממך, אל תפגע בהם. תגידו לי, מה זה הדברים האלה? אנשים האלה, מאיזה הורים עשויים? אני לא אומר שזה במדרגה שלנו, אבל לפחות לשאוף לשם, שזה יהיה המודל חיקוי שלי. היום מודל החיקוי של כולם זה, כולם מאיימים, כולם מרביצים, כולם, מה אתה עושה? כל הזמן עצבים, נונצ'קו, חרבות, יודע מה, איך קוראים להם, כל מיני. די כבר, תעזבו את השטויות האלה רבותיי, זה של גויים, זה לא שלנו. היופי שלנו זה הוויתור שלנו, היופי שלנו זה הנתינה שלנו, היופי שלנו זה אכפתיות האחד מהשני. זה הדבר שיביא לנו את הגאולה, זה הדבר שהשם יתפעל ממנו. זה הדבר שאדם מוציא מהפה שלו את האוכל שלו ונותן לחבר שלו, זה מה שגורם לקדוש ברוך הוא להתרגש ולהביא לנו גאולה. יהי רצון.
שבאמת אנחנו נזכה רבותיי, באמת נזכה להגיע לדברים הללו הנפלאים של אהבת אחד לאהוב אחד את השני. לדעת לו רבותיי, לא להינקם אחד מהשני, לא, אל תתנקם, נקמה זה איסור דאורייתא. איפה שכתוב לא לאכול חזיר, כתוב שאסור להתנקם, לא תיקום ולא תיטור את בני עמך. נדע לתת, נדע לוותר, נדע להעריך את ההורים שלנו שגידלו אותנו. נדע, אתם יודעים, כל רגע נזכר בעוד סיפור. ביום העצמאות שנסענו ככה בארץ וטיילנו ממקום למקום, מעיר לעיר לדבר, אז בדרך דיבר, סיפר איזה רב, איזה סיפר רב סיפור, אומר תשמעו סיפור שאני ראיתי במו עיניי. הייתה איזו אישה אחת שנפטרה, אישה יקרה מאוד, נפטרה. אומר, אני רואה פרופסור של הבית חולים מגיע לדבר. פרופסור מגיע לדבר בהשכרה, פרופסור עם קרחת, משקפיים מזהב, לא תורה ולא סחורה. מה הוא יבוא להגיד שם? אמר, הייתי מסוכן לשמוע מה הוא אמר. תשמעו מה הוא אמר רבותיי. אמר, אתם יודעים למה באתי לפה, לבית הבלים הזה? לא סתם, אני בן אדם שאין לו זמן. אני כל דקה שלי עולה המון כסף. אתם יודעים מה זה פרופסור? כל קטע זה 100,000, 200,000, זה המספרים. אין 50 שקל, חי שקלים, זה שם, לא, אין דבר כזה. הוא אומר, רבותיי, תקשיבו טוב, אני האישה הזאת, הגיע אליי להיבדק, לפני 4 שנים. הגיע אליי להיבדק, ובדקתי אותה, והיה לה את המחלה. אמרתי לה, גברת, יש לך שבועיים לחיות. אני מצטער, אבל תנצלי את השבועיים. היא התחילה לצחוק, היא סיפרתי בדיחה. אמרתי, למה את צוחקת? אני מספר לך דברים נוראים כאלה, את צוחקת? אמר לו, אתה משוגע. אמר לה, למה? מה? אמרה לו, תדע לך, אני מטפלת באמא שלי, ואין מישהו אחר שיטפל בה. ואמא שלי חיה, ואני מטפלת בה. כל עוד היא חיה, ואני צריכה לטפל בה, אני אשאר חיה. אומר, רבותיי, תקשיבו טוב. היא הייתה צריכה לחיות, לא זוכר כמה הוא אמר, היא הייתה צריכה לחיות, כי מדומן שהוא אמר, אני טעיתי, הוא אמר שהיא צריכה לחיות 2.5 שנים. היא אמרה, כל עוד אמא שלה חיה, היא תחיה. הוא אמר, היא הייתה צריכה לחיות 2.5 שנים. הוא אומר, אמא שלה נפטרה אחרי 4 שנים, רק אחרי זה היא נפטרה. היא אמרה לי, תדע לך, כל עוד משאים חיה, אני פה. אמר, אני רציתי להגיד לכם, יש אלוקים. אמר, אין מציאות בעולם שאישה הזאת צריכה לחיות עוד דקה. אמר, אין היגיון. אבל היא טיפלה באמא שלה. כשאדם נותן מעצמו חברים, הוא לא מפסיד. לא מפסידים. אמינו לי רבותיי, לא מפסידים. רבא שעסק בתורה ובגמילות חסדים יאריך ימים. למה עסקת גם בזה? צריך לתת לך את הזמן גם ללמוד תורה, כי עסקת בגמילות חסדים. לדעת רבותיי, לא מפסידים מנתינה. לא מפסידים מוויתור. נראה לך אולי שהפסד זאת. אדם הכניס יד לכיס ונתן צדקה. נראה לו שהפסיד את אותם 5, 10, 50, 100 שקל. אח שלי, אתה לא מפסיד. המקבל הגדול זה אתה. יותר מה שעושה עשיר עם העני, עושה העני עם העשיר. הוא מביא אותך לעולם הבא, הוא מציל אותך ממוות. משהו ששום חברת ביטוח לא יכולה לעשות לך. בור עולם יהיה איתנו. תזכה אותנו באמת כבר לגאולה שלמה. ומה שאני רוצה רבותיי, לפני שאני מסיים. רבותיי, לפני 2-3 שנים, יצא הספר הזה שקוראים לו רעך כמוך. אני אומר 2 שנים, זה נראה לי כאילו זה היה לפני שבוע. זה הספר הזה יצא. ספר הזה רבותיי ברוך השם, כבר 2,000 ספרים מסתובבים בארץ אצל אנשים. והספרים האלה רבותיי ברוך השם באמת עשו חריש עמוק בנפשם של הרבה אנשים. אנשים התחזקו, אנשים התקשרו לישיבה, סיפרו שהם היו בדרך לגירושין, הם למדו את הספר הזה, ראו אותו, הם החליטו לבטל את הגירושין. אני אומר לכם, ממש פילי פלאות, אנשים שלומדים בספר רואים את עצמם שונים. עם מחשבה אחרת, עם כיוון אחר. עכשיו בעזרת השם, רבותיי, מה שאני מחזיק ביד שלי שאתם רואים, זה הספר האחרון שנשאר לנו בהוצאה הראשונה. אנחנו עכשיו הולכים להוציא הוצאה שנייה. הוצאה שנייה של הספר הזה, רבותיי, כרוכה בהרבה הוצאות. מה שאני אומר זה, אנחנו עושים היום 10 הקדשות בספר החדש, בהוצאה החדשה, שכל ספר תהיה בו 10 הקדשות. אם אתם נותנים עכשיו 10 הקדשות, אנחנו עושים 1,000 שקל הקדשה, אפשר לחלק את זה לתשלומים, ומי שרוצה להיות שותף בדבר הזה, זכותו גדולה ועצומה.
אין רבותיי דבר גדול מזה שזוכים לזכות אחרים, בפרט בנושא הזה של בן אדם לחברו. זה נושא שלא מדובר הרבה, לא מתייחסים אליו הרבה לצערנו, ובשביל זה אנחנו גם נראים ככה. צריך הרבה להתייחס אליו והרבה ללמוד את הדבר הזה. מי שרוצה לקחת באמת הקדשה בספר, או להצלחה או לרפואה או לשלום בית או לעילוי נשמת להבדיל, ירים את היד ויגיד לי: הרב, אני רוצה להיות שותף. ואנחנו נברך אותו בעזרת השם יתברך. יש מישהו שרוצה לקחת, רבותיי, הקדשה בהוצאה החדשה של הספר ורעך כמוך, מרים את ידו. גם אלה שנמצאים בשידור חי, רואים אותנו עכשיו, יכולים להתקשר ל-03-909-1313, להגיד: הרב, אני רוצה, ואתה בפנים, את בפנים, להיות חלק מהמזכים הגדולים הללו של הנושא הזה של בן אדם לחברו.